יש שידור ויש שיעור ליל שישי מוקדם מהרגיל. בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם ברחמיו על כולנו ירוויח. יש מישהו בבית? יש מישהו בבית? טוב, אנחנו, אני אתחיל ונראה מי יעלה ויבוא ומי נמצא על הקו ומי נמצא בבית ומי נמצא אי שם ואי פה, והכל בסדר. תמיד יש את הציפייה הזאת של דקה, שתיים, שלוש, אם הפיסטוק נותן לנו מרווח מעבר ושיתוף. אז אנחנו כאן, אתם שם, ומפה לשם, ומשם לפה, ויש מישהו בבית, נו, סימן חיים. טוב, אנחנו נחכה עוד רגע קאט, אני רואה שעולים, ברוך השם. אז ערב זך, ערב מבורך, ערב שלפני פסח, כמה ימים לפני הגעתו של אליהו הנביא. ליל פסח, שעת חצות. ובעזרת השם נזכה כולנו לראות את אליהו הנביא. עכשיו, מה הסיפור? מה העניין הזה של זה? הנה, ערב טוב לאיילה ולשמואל היקר. הנה חיים פה, העיקר שהוא ערני היום ולא מותש. אז אנחנו בהזדמנות הזאת, בעזרת השם, נעלה את כמה שאפשר לעלות, העיקר שיתחיל המניין להגיע, ואז בעזרת השם נוכל לפעול. אז ככה, כמה דברים. הדבר הראשון, אני מעלה פוסטים, ואתם יודעים, אני מעלה אותם בדחיפות. היום למשל קמתי ב-4 בבוקר, לא יכולתי לישון, זאת אומרת, לא יודע למה. ועד 10 בבוקר, אני עושה תחקירים, בודק מה הכוונות שלהם, עושה, מה בדיוק שואל את בורא עולם, איך אפשר להציל עוד אנשים. ואת זה אני מעלה. אני יודע שאני מוגבל גם בזה שמגבילים אותי, כל אלה שלא רוצים שידעו שאנחנו קיימים, או שאנחנו רוצים להזהיר ולהציל את מי שעוד ניתן להציל. רק במחילה, ממחילים, אני לא השתקתי את זה, אז רק רגע. עכשיו, אלה שנמצאים פה בשידור יכולים לעבור למפתח הגאולה, ואז תראו, אנשים עסוקים עכשיו בניקיונות. אז התחלתי להגיד, כל העניין הזה של אתה מנסה לעורר את האנשים, אני יודע שהפיסטוק מגביל. זאת אומרת, הוא לא רוצה שתעבור את מחסום האלף איש. ובגדול, לכל מיני דברים שהעלינו, זה גם פצע אותם. זאת אומרת, זה ברגע שזה עבר את ה-170 אלף בזמנו עם ה... שבקני כזה, מחולצת חלט, שכבר הם הקפיצו עליי את כל הטלוויזיות, התקשרו לראיין אותי, וזה, הבנתי את המלכודת שלהם. זאת אומרת, משהו צריך שיקרה שהאנשים יתעוררו. זאת אומרת, תראו, אם יש כרגע, לצורך העניין, אני לא מסתכל על המספרים שהם רושמים פה כי זכרת, אבל התפוצה, נגיד שמכוונת לכיוון אפילו 100 אנשים, בוא נלך על 100. אז זאת אומרת, 100 אנשים, אם אתם מבינים שכל אחד מה100 שווה 10 אנשים. זאת אומרת, ה100 שווים 10. זאת אומרת, בטוח שיש לך אחים, אחיות, נינים, גיסים, דודים, בני דודים, חברים, שכנים, שאם היית או היית לוקחת על עצמך את המשימה, זאת אומרת ש10 אנשים בוודאות יצפו, לא שתשלח להם שיתוף על הבב סבתא, אלא פשוט להגיד לה, תראו, יש מידע, בואו תראו את המקורות, תראו להם את הדף הבית, מה שנקרא.
ובדף הבית הם רואים את הכתבות שהם עצמם מפרסמים. הרי מה, במה אני משתמש? אני משתמש במידע שקיים. יש שתדעו, בביון ובריגול, יש כמה סוגים של אנשי ריגול. אחד מהם, אחד מהסוגים, הוא איסוף מידע מתוך העיתונות, ביטאונים, דיבורים, רדיו, טלוויזיה, איסוף מידע, לתקשר אותו, זאת אומרת, לקשר אותו יותר נכון, לקשור אותו בין חוט מקשר ולהבין את כל הסבב, לאן בדיוק הוא הולך. ואז זה סוג שמביאים אותו, ותדעו לכם שזה הסוג הריגול הכי מוצלח שקיים. זאת אומרת, עכשיו מכיוון שמי שטרם מבין ולא יודע, כל מערכות התשקורת בעולם, כל, זה אומר כל. זאת אומרת, אין פה רדיו 91 שהוא יצא משליטתם. אין כאן רדיו דרום ורדיו חלום, וגם הפודקאסטים שמקבלים קידום, או כל מיני שדרנים שאתה רואה שיש להם מעל, זאת אומרת, אלפים של צפיות, תדעו בוודאות גמורה, גמורה לחלוטין, כל אלה שייכים לממסד, כולם. איך אתה יודע? אתה הרי לא שייך לממסד. ואתה מדבר יותר ממה שכל אלה מדברים. מביא מידע שכולם מעתיקים אותו. אז זאת אומרת שאת המקור דוחקים. אז אם דוחקים את המקור, אז זאת אומרת שכל השאר הם שייכים לאותו ממסד, לאותו גוף שבעצם מחזיק. אז בואו רגע נעשה תיאור קצר שנוכל להבין את זה. העולם שאנחנו סובבים אותו, הוא בעצם, למי שעוד לא עשה מיצוי, ואני תכף אגע על המיצוי של המצה, ונדבר על מה שצריך לדבר על חג הפסח, והערב טוב למירה ולבר ולכל מי שהתווסף ולנועם. אז אני רוצה רגע שתבינו רגע. אני אעצור לרגע. אתם יודעים, פסח, אנשים חושבים שצריך לנקות, וצריך להפוך עולם, ולהיפטר מהחמץ. אבל מי שעושה את זה ומחפש בניקיונות, הוא מחמיץ, הוא מפסיד. כי הניקיון האמיתי הוא בתוך הנפש פנימה. אתם, כולנו חייבים להבין, הניקיון שלנו הוא משהו פנימי. וכן, ביקשו ממני לשדר בשעות מוקדמות, אז אני משדר כפי בקשתכם. פנו אליי כמה אנשים, אז אמרתי, בסדר, נעבור. אני מעדיף בשעות מוקדמות, שלא תחשבו, אבל לא משנה. אם יהיה לי נדודי שינה ולכם גם, אז אולי נעשה עוד שידור ב-4 בבוקר, סתם. אם זה... אבל טוב. עכשיו בואו נבין רגע את העניין. הניקיון האמיתי, ואני אסביר איפה זה נמצא. אני אסביר ותהיו קשובים. פסח, יש לו רק במילה פסח כמה משמעויות מקבילות, שכולם בעצם צריכות להביא למיצוי התובנה של מה זה פסח. פסח זה קודם כל, תדעו, זה דילוג. פסיכה זה לפסוח, זה לדלג. אחר כך זה פסח, פה מדבר. אנחנו כולם היום נמצאים בהסחה, הסחה דעת. אז הפה הסח זה מה שפועל נגדך, בצד השלילי. השכה באמצעות הפה. אבל חכו, אתה צריך פשוט להיות, להבין איפה נמצא כל הסיפור הזה. ברגע שיש לך את הכלים, את הידע, להבין מה זה בעצם אותו פסח, זאת אומרת, השורש שלו גם יש סוג של נכות ברגל, בדרך כלל, או ברגליים, שנקראת פיסח. זאת אומרת, אז כבר עלינו פה על שלושה דברים, הפה הסח, פיסח זה אחד ש... קשה לו ללכת או שיש לו בעיה מוטורית ברגליים, ואמרנו הפסח, הפיסח והמדלג. אלו רק שלושה
מתוך עוד כמה משמעויות שיש בפסח. ובלילה המרכזי שבו הוא נקרא ליל הסדר. עכשיו, זאת אומרת שאתה צריך להבין שהמיצוי האמיתי, להבין בכלל מה קורה פה. יש פה מכלול של דברים, אתה פותח את ההגדה, אתה כולנו פותחים. ואז אתה אומר, לבן ביקש לעקור את הכל. אז רגע, מה זה קשור? מה זה קשור לפסח? יש קשר? והכל אחר כך הולך על אילו, אילו לא הוציאנו, ואילו לא עשה לנו את החסדים, ואילו, ואילו, ואילו. וכל האילו האלה זה חומר למחשבה. ואני עכשיו יגדיר כשאת או אתה מנקים לפסח. אז קודם כל, תדעו שהגאולה היא דבר פרטי. כי האדם, כל אדם הוא עולם. את עולם, הוא עולם, אני עולם. כל אחד בפני עצמו הוא עולם. איך אנחנו יודעים שאתה עולם? כשבן אדם מסתלק מהעולם, אז אומרים עליו, מה אומרים עליו? שהוא הלך לאן? לעולמו. זאת אומרת, לכל אחד יש עולם משלו, וזה הדבר המופלא והנפלא בבריאה הגדולה הזאת, שאת או אתה, לכל אחד, יש לו עולם משלו. זאת אומרת, אתה עכשיו מרחיב את העולם שלך בזה שהכניסו לך את המסך החכם לאיש הלא חכם. פה העולם שלך כבר לא שלך כל כך, אלא אתה בעצם מוזרק דעת, לוקח לך הרבה דברים, ואני תפיגע בכל הדברים שאנחנו חייבים להבין את המציאות שאנחנו תופפים ונמצאים בה. וזה חשוב להבין כשאת או אתה, אומר, כי בדרך כלל נשים יותר שייכות לעניין שלה, אותו ניקיון, אותו סדר, לזרוק את הישן, זאת גם מצווה, זאת מצווה כתוב, חדש מפני ישן תוציא. זאת אומרת, ישן מפני חדש תוציא, זאת אומרת, אתה צריך להוציא דברים ישנים ולחדש. אבל זה בחומר. אבל זה בתוכך אתה חייב לעשות שינויים. בתוכך חייב להיות השינוי. כי השינוי הפנימי הוא אם הצלחת לנקות את מה שלא הצלחת השנה שעברה. עכשיו בוא ניקח את זה רגע לתובנה יותר פשוטה. מלבד השמות שאמרנו שיש פה פסח, פסח, והפוסח המדלג. כל אלה שלושה תכונות שנמצאות, כשהחשוב מכולם זה הפה המדבר, הפה הסח. וכי אין לנו הרי כל ההבדל בינינו לבין כל הבריאה, מה האדם שונה מכלל הבריאה, זה הוא נקרא רוח ממללה. לכל חיה יש רוח, לכל חיה יש נפש, לכל חיה יש את אותם עוברים שיש לכולנו בגוף, פחות או יותר. ולך יש יתרון אחד עליהם, שאתה יודע למלל, להפוך את הרוח באמצעות ארבע היסודות שיש לך בפה, והחך והפה והלשון, שבעצם כולם יוצרים את ההרמוניה שמביאה אותנו למציאות של דיבור, ואת ערך הדיבור לתובנה, הבנה, בכל הרגשות שאנחנו פועלים בהן. ופה צריכים להבין את המערכת הפנימית שלנו, איך לומדים את הפסח כהלכתו. ומהי ההלכה פה? לא עומדים על זה, לא בישיבות, ולא אף אחד לא מסביר לך, כמו שעכשיו אתם תבינו איך העסק הזה עובד. ואין פה משחקי מילים. אמרנו שהרוח הממללה, הרוח המדברת, היא בעצם זו שמשנה את כל המערכת הזאת לתובנה אחרת לגמרי. מאשר לקחת אותה כמו טוקי, או להבין לקרוא אגדה. אגב,
אחד הדברים, אני היום הייתי בחתונה, אני יוצא רגע מהסיפור הזה, ואמרו לי, תבוא להיות עד על חבר שהתחתן, ושיהיה במזל לאופר ולאשתו. ואני אומר, עצם העובדה שמזמינים עד, למה מזמינים עדים, שני עדים לפחות, לחתונה. שני עדים לגבר, לחתן, זה דבר שהוא מיותר לחלוטין, והוא המצאה אילומינטית, שנועדה, וצריכים להבין אותה, ופה אני לוקח אתכם למקום אחר לגמרי, פשוט חשוב לי להדגיש את זה. תעשו שיתופים, באמת, תעשו שיתופים כמו ששיר אומרת, תעלו אצלכם לדף הבית. תראו, אני עושה את כל מה שאני עושה בשביל להציל גם אתכם וגם אחרים. אמרתי בתחילת השידור, כל אחד ממכם שווה 10 אנשים. אם באמת היה חשוב לכם להציל אנשים, או אפילו, אתה הולך אתה מציל אותם, בזה שהם שומעים דבר תורה, ויש להם אולי ערעור קטן של תשובה, אתה הצלת להם את החיים, הצלת אותם לא רק את החיים בעולם הזה, הצלת אותם מגיהנום, כי ערעור תשובה, ערעור תשובה של יהודי אמיתי, מציל אותו מגיהנום, כי אותו ערעור משנה את כל הפאזה שלו. עכשיו תראו, אז אני אומר, אז השיתופים האלה, זה חשוב שתעלו לדף הבית שלכם, מה שקוראים לו סטורי, לא אוהב להשתמש במילים האלה, ותלחצו לייקים. ככה אתם שוברים את המחסום שהם שמים לנו בשביל להפיץ יותר. זאת אומרת, אם הייתם יותר רוצים באמת להפיץ, או באמת רוצים שאנשים ינצלו, הייתם פשוט אפילו עוצרים לעצמכם כמה דקות, מצלצלים. לאותם תגידו, שידור כעת של חיים עיקר, כדאי לכם לשמוע. אתה ברגע הזה, או שלחת לו הודעת וואטסאפ או כאלה. זאת אומרת, כל אלה יצרת מצב של הכפלה, ואם אמרנו יש 10 צופים, שלחת עכשיו ל10 שיתופים, שמת בדף הבית שלך, הפיסטוק עובד בצורה כזאת. אם 10 אנשים עכשיו ישימו את השידור בדף הבית שלהם, זאת אומרת, הפיסטוק, האלגוריתם מזהה שזה שיעור מעניין, ואז השיעור המעניין עוצר את החסימה ומכניס עוד אנשים שמנועים מלצפות. וזה לא עניין של להתעצל, זה פשוט להיות רשע. מי שלא עושה את זה, שיצא מהשידור, לא צוחק. אני כל כך מאסתי בכפויי הטובה ובכל אלה שלא רוצים להינצל, או יותר נכון להציל, באים לפה לדלות, לגנוב מידע. זה כל מה שהם באים. לא תורמים, לא עוזרים, לא מתנדבים, לא עושים לך כלות, אבל אפילו לשתף לא עושים. מה צריך אותם בכלל? עדיף לי בן אדם אחד. אחד אמיתי, מי צריך את כל אלה שבאו פה לצפות? אני לא ממסד, לא בא לתת לאף אחד מידע, בא להציל. להציל אותך, אותך, או את כל מי שנמצא כאן, ואתה צריך להיות שותף להצלה הזאת, ואת חייבת להיות שותפה. לא רוצה, למה אתם פה? יש מספיק שדרנים, כנסו עכשיו, תלחצו, תהיו שם. אנחנו צריכים אנשים נאמנים. אנשים שהם חלק מההוויה, חלק מהתפיסה והתובנה שהעסק הזה, אז בבקשה, מי שלא נראה לו, שלא יכול לשתף, לא יכול לעזור, בבקשה, בכבוד ובשמחה, צור, צור, אל תחזרו לכאן יותר. זה לא בשבילכם. לא בשבילכם. זה שידור מיוחד למעטים, לבעלי זכויות. אז לכן אני אומר, אז או שאתם חלק מהעניין, אתם מתנדבים, אתם תורמים, אתם עושים שיתופים, אתם מפיצים בכל מקום ומקום, מצלצלים, שולחים הודעות. זה נקרא שותפים לדרך. אין לי שום עניין, אני לא שדרן, לא באתי פה להנעים לאף אחד את הזמן, באתי לתת מידע מציל חיים. ובאתי לעשות שיעור תורה. אז זה היה חשוב לי להדגיש, אז מי שאיתנו, ואני אבדוק את זה, מי כל אלה שפה העלו
את זה בסוף השידור. חיים, אתה תבדוק, תקח את השמות, תרשום מי שיתף ומי לא שיתף. אני אומר, שיר, תרשמי את השמות שלהם, של כל אלה שלא משתפים, ובואו נבין למה. אז אני גם אעשה להם חסימות, את מבינה? כאילו, לא צריך, כאילו, אני אומר, גם לחיים וגם לשיר, נאמני הבית, תרשמו מי לא מעלה. תסתכלו, השמות שלהם מופיעים פה. מי שלא מעלה, תעבירו לי רשימה, אני עושה להם חסימה, פשוט לא יוכלו לעלות יותר. זה לא, אני לא צריך פה כפויות טובה. אני לא צריך את אלה שבאים לצפות, אלה שלא תורמים. אין לי עניין בכם, אין לי שום יכולת לשרת אתכם. זה גם כפיות טובה, ואני לא מדבר אישית לאף אחד, אני מדבר בקולקטיב, בצד הגדול. אנחנו לא אנשי ממסד, לא מקבלים שכר מאף אחד. אנחנו מסכנים את החיים ממש בשביל להציל אנשים. והתמורה לזה, זה היכולת שלכם להתאחד ולהשתתף. זה מה שאני מבקש מכם. לא בנויים, לא יכולים, לא רוצים, לא מתאים לכם. בבקשה, באמת בבקשה, בכבוד גדול, בלי להיפגע ובלי שום דבר דומה. יופי, אני רואה שיורדים, אז בואו נראה. טוב, תודה רבה למי שאיתנו. טוב, אז אני חוזר רגע לעניין הזה של העדים בחתן קלה. תראו, התורה מתירה, וגם כנקודת הנחה אתה יכול לראות שהאבות הקדושים שלנו נשאו יותר מאישה אחת. זאת אומרת, זה לא משנה אם קראו לה פילגש, או קראו להם שתי אחיות, זה משנה מבחינת ההלכה שאסור לשאת שתי אחיות, אבל במקרה הזה הייתה פה הונאה של לבן, וגם ששותפות בזה גם שתיהן, וזה הייתה, זה היה חלק מתיקון של האדם הראשון, וזה לכן גם השם סלח בעניין הזה, אבל זה חזר לתקן את עצמו נביאים אחרים בפרשות אחרות. עכשיו, אז זאת אומרת, הילודה נקבעת לפי מספר, אם יש לך יותר נשים, לגבר. זאת אומרת, גבר, אם הוא נושא שתי נשים או שלוש נשים, ראו את הבדואים. זאת אומרת, יש לו בממוצע מכל 11 ילדים, זאת אומרת, הפוטנציאל שלו להשאיר צאצאים בעולם זה לפחות 30. עכשיו, ה-30 שאתה מביא כפול מיליון, זה עושה לך הכפלה של 30 מיליון. מי שעושה לך את זה היום, זה הבדואים והפלסטינים. עכשיו, השתגעתם? איפה, אתם מבינים שזה שורש כל הבעיות? אותך, את רוב האנשים פה שבמרכז, הרגילו אותם ככה. דירת 2-3 חדרים במשבצות קטנות. הרגילו אותם רכב פלוס מינוס ועבדות. והעבדות לוקחת כוחות. והאינטראקציה הכללית עם התשקורת שגונבת לך את הדעת ואת היום היא גזלת זמן. זאת אומרת, במקום שאישה תשקיע את זה בגידול, היא לא צריכה לעבוד. במקום שתגיד אישה אחת, תשקיע את זה בגידול של 10-15 ילדים, שזה הפוטנציאל המוכח מגיל 18-17 עד 35-40, זאת אומרת, היא יכולה להביא 10-15 ילדים. עכשיו תשאלו כל אישה כזאת, שיש לה כמות כזאת של ילדים, אם היא מוותרת על פית מאחד מהם. זאת אומרת, בכל ילד שאתה מגדל או מגדלת, יש בו ניצוצות של שמחה, לאימא, שגם אם היא מגיעה עייפה ומותשת, וגם אותו דבר, אבא צריך לעבוד כביכול קשה, אז זאת אומרת, איבדו לנו וגנבו לנו את הזהות האמיתית שלנו. עכשיו, כי מה שקרה, גם מיעוט הילודה ומיעוט הילדים, שעזבו רק שזה בצד המאונדס ובזריקות שהילדים חוטפים ובכל מה שאתה חי, זה אני שם בצד, כי זה בכלל היה אמור להיות אחרת. עכשיו,
אז אם אתה רוצה לצאת מהמשבצת, אז קודם כל מבחינה רעיונית, היא בזה שיהיה מותר לגבר, וזה לא נקרא שוביניזם, זה לא נקרא ביגמיה, זה הכל המצאה של גויים. אם, והיום מי שותף להם, הרבנים, מי קבע היום שאתה ביגמיסט, או ברבנות שאתה צריך להביא עדים שלא היית נשוי פעם קודמת, או שיהיה לך עוד אישה? זה שטות, זה שקר. זה אחד מהשקרים הגדולים של הרבנות הזאת, למה? כי לפי ההלכה היהודית, מותר לך לשאת כמה נשים שאתה רוצה, כל עוד אתה יכול לחלקל אותם. זאת אומרת, אז מה אתה צריך לבוא להעיד שאיזה רב יחתים אותך בזה שאתה יודע שהוא לא נשוי? זה שטויות. לכן זה גם שקר ומרמה והונאה, שזה ספקולציה על המקורות שלנו, ואני בטוח שגם אותו רבנו גרשום ש... אם זה אכן, החרם שלו, שתדעו, החרם של רבנו גרשום, הוא זה שמנע את ה... היה רב אחד שקראו לו גרשום בתקופה מסוימת, לפני כמה מאות שנים, שהוא בעצם החליט שבגלל גזרות מסוימות לא התחתנו עם יותר מאישה אחת. ויצאו נגדו כל הפוסקים וכל ההלכה, אבל האילומינטים, אלה ששולטים, גם אז הם שלטו. הם ישר, המתייבנים למיניהם, הם ישר העלו את זה לרמה כזאת שיש חרם, שאסור לשאת שתי נשים, ויותר מאישה אחת יותר נכון, והשאירו את זה מקובע. המנידה הזאת שלקחה את ההכרזה של האום, היא משתמשת בחוקים הבריטיים, ששם כבר כתבו ששתי נשים זה נקרא עבירה על החוק הפלילי שאתה ביגמיסט. זאת אומרת, אם היה פה אחד ש... היה לו כמה נשים, אז ישר אמרו שהוא כבר משהו שלא בטבע, וזה, אני לא קונה את השטויות האלה, ולא לא מדבר על מה שהיה במקרים קיצוני, כי התשקורת הופכת את זה לקיצוני. אז לכן אני לא קונה את מה שהם מספרים, אבל אני רק אומר שתדעו, גבר בפוטנציאל, גם אישה, בגלל שיש לה הריונות, וילדים, ומחזור, וכל אלה, גבר יכול לעבור מאישה לאישה, בתנאי שזה לא בגידה, בתנאי שזה מעוגן בחוק, ראו את הבדואים. ואז, כל העניין הזה, של כמה נשים לאיש אחד, מגבירה ומגדילה את הילודה. ואז לא היית מוצא את עצמך במצב שאתה שואל את עצמך, מאיפה התרבו פה על האדמה הזאת פלסטינים? מאיפה הגיעו 2 מיליון לעזה? מאיפה הגיעו כמעט עוד מיליון ומשהו לבדואים? זאת אומרת, זה בגלל שב-30-40 שנה יש לו 3 נשים, 4 נשים, וכל מה שהם עושים מביאים ילדים. אז עכשיו צריכים להבין. עכשיו, מה שאת כותבת על גואל רצון, אין לי מושג מה באמת היה שם, אין לי מושג. אני מניח שהתשקורת או האילומינטים יצרו מין בועה, שאני לא מאמין ל-90% משם, מה שנאמר, שבעצם הרי תחשבו רגע, אם היו לו 10 נשים או לא יודע כמה, שרצו להתחתן איתו ולחיות איתו בקומונה, זאת אומרת, הם לא כאלה תמימות ולא כאלה טיפשות. זאת אומרת, וזה שאחר כך מי שבא וישב עליהם, אז זאת אומרת שהם לא עשו את זה, הוא לא אנס אף אחד להתחתן איתו, כי עובדה שחיו בקומונה. אבל זה גם כן, זאת אומרת, הרעיון של לחיות עם כמה נשים, זה לא נמצא במקרה הזה ששם במקום שאתה יותר מאישה אחת, אתה חוטא, או שאתה עבריין. זה לא שם. לא נכנס לסיפור שלו, הוא גם לא מעניין אותי הסיפור שלו. אנחנו מדברים, זה יכול לקרות, נגיד שאנשים עוברים התעללות, או כאלה, זה יכול לקרות גם בבית שיש בו רק אישה אחת. אם הוא היה לא שפוי או כל מה שהוא היה, אז צריכים להבין ששם זה לא עניין. הם, התשקורת רוצה שלא ישנו מקרים דומים. אז ישר גם להכניס אותך בפסיכולוגיה, אם תגידו עכשיו לגבר יש 5 נשים, נשואות כדין וכחוק, למה אתה הולך רחוק? אצל הבדואי זה בסדר? הוא מקבל מביטוח לאומי, שתבינו, על כל ילד 1,000 שקל. תכפילו את זה ב-50 ילדים, ב-30 ילדים. יש לו 30 עד 50 אלף שקל, פלוס
מפטור, מחשמל, מארנונה, מכל מה שהוא פטור, בגלל שיש לו 30 ילדים. עכשיו, אז כל העניין הזה של התובנה, זאת אומרת, אם את או אתה חושבים שהעולם שאתה חי בו היום, שבן אדם, בחורה בת 20 או 18, יושבת 4 שנים, שנתיים בצבא, עוד 3 שנים אוניברסיטה, אחר כך ספונה בתוך משרד, וכל החיים שלה בעצם סביב מסכים, כי זה העולם של היום. זאת אומרת, בדברים האלה, הם נמצאים בתוך ה... זה לא, נכון, אני לא מדבר עליו, אני מדבר על הלכה, שאני רוצה להראות לכם את השקר, שיש בעניין של לבוא להעיד עם האיש רווק או לא, שהרבנות כופה עליך, וזה צריך להיות בדיוק ההפך. אתה צריך להבין, אם הבדואי יש לו 30 ילדים, והוא מקבל ממך, מהכסף שאתה משלם, ממני וממך וממך, מה ששילמנו כל החיים, מעבירים את זה לגויים, אין להם חזקה בארץ ישראל, והם קיבלו פה פי אלף ממה שאתה או את מקבלים. וזה צריכים להבין. השם מדבר איתך בסימנים, כי העיוות כל כך גדול, שקשה לך לעכל אותו, אלא במדרגה אחרי מדרגה, בוא נקרא לזה. אבל זה, באמת, סיכמתי את זה. זה לא, אל תשים את השם שלו, כי הוא לא מעניין, לא רלוונטי. זה לא, לא צריך לדבר פה, גואל, לא גואל. בקיצור, אני לוקח את זה רגע למקום אחר לגמרי. אמרתי, רק שתדעו. עכשיו תראו, בואו רגע ניקח את זה לעניין של להבין רגע, אני יוצא רגע מפסח, חוזר אליו עוד מעט, ונוגע בדברים האקטואליים. אנחנו נמצאים בעיצומה של מטרה שפועלת נגדנו. המטרה שפועלת נגדנו, אני לא מהסס לומר, היא לרצוח, היא לחסל, היא להשמיד עם שלם. מה החידוש? תגיד לי, אנחנו כבר נרדפים פה מאז היותנו לעם ויבוא עמלק. זאת אומרת, אפילו קיבלו את התורה ואז רפו ידם ויבוא עמלק. אז מאז אנחנו נרדפים. אבל מי באמת רודף אותך, אותי, אותנו? מי רודף אותנו? מי? יש פה ישות שנייה, עמלק הוא נגד הבורא? אפילו שהוא כותב מלחמה להשם בעמלק. אבל אנחנו חייבים להבין, המלחמה האמיתית היא בתוך הספק שלך או שלך. העמלק הוא ספק, ככה הוא נקרא גימטריה ספק. עכשיו, מה זה הספק? ברגע שאתה לא שלם בפעולות שלך, את לא שלמה במה שאת עושה, עזבו את זה עכשיו, את הדיבור הזה, נו, לא, זה סתם לרדת עכשיו ל... זה כתוב, תכף אתה תגיד בהגדה, אני אומר לפרטוק ולשיר, עוד מעט אתה תגיד בהגדה, עוד רגע, עוד שנייה, עוד יומיים. ישבו סביב שולחן ויקראו מתוך ההגדה. אתם לא מבינים בכלל על מה אתם מדברים שם. כתוב, ויראו אותנו המצרים. ויראו אותנו המצרים, זה אין לי ספק, זה לא שעשו לנו דברים רעים. וגם אם עשו לנו דברים רעים, הם בעצם הפכו אותנו לאנשים רעים. והרוע נמצא בכל פינה. הרוע הוא נמצא, עכשיו מה זה רוע בכלל? הרי בתוך עץ הדעת טוב ורע, יש טוב ויש רע. כלפי חוץ נראה טוב, הדשא של השכן ירוק, ירוק חזק. אבל כמה שהירוק יותר חזק, מה יש מתחת לדשא? בשביל שהדשא יהיה ירוק, יפה ויותר ירוק, חייב להיות בו ים של זבל ודשנים מתחת לאדמה. אז זאת אומרת שכמה שזה נראה יותר ירוק, בפנים יש הרבה זבל. עכשיו, בואו ניקח את זה בבקשה למקומות שאנחנו רוצים להבין
למה קורה לנו? למה רוטפים אותנו? למה איראן פתאום ביום בהיר, כביכול איראן, אין דבר כזה איראן, מי שטרם הבין, לפני 4 שנים, זאת אומרת לפני 100 שנה, או לפני 400 שנה, אני לוקח את זה לפי הדרגים הסיבוביים. בוא נשאו את זה רק מי שטרם הבין, לפני 400 שנה, 400 ומשהו שנה, היה כאן משיח שקר, שקראו לו שבתאי צבי. אותו אחד לקח את המלחמה שלו בשם שבתאי, במלחמה נגד השבת. לקח פה, ויחד עם קבוצה שלמה, כך מספר את התיאוריה. יצר שוב פעם, עשה איתחול לעולם. מה זה איתחול? זאת אומרת, יכל היה לחסל כמות עצומה של אנשים, בדיוק כמו שקורה כרגע. כרגע מחסלים אין רוחנית, אין רעיונית ואין פיזית. כמות עצומה של אנשים. זאת אומרת, עם ישראל חוסל לפני 80 שנה, ב6 מיליון מבניו, אחינו ואחיותינו, חוסלו, נרצחו. ה6 מיליון האלה, אם היו חיים היום, אז הם בטח היו 30 מיליון ויותר. זאת אומרת, עם אלה שנמצאים היום, ואז יכול להיות שלא הייתה לנו את הבעיה הדמוגרפית. זאת אומרת, ארץ ישראל הייתה מלאה ביהודים. גם לא היה להם את מה לבקש, אלא לחסל אותך עוד ועוד. אבל פה החיסול, הוא... עכשיו אני רק רגע חוזר. הדברים מבחינת הרעיון, שאותו שבתאי, אותם תנועה של הרוצ'י ילדים, שהם בעצם השתלטו על העולם. איך הם עשו את זה כשהם בנו עולם חדש? הם בעצם שינו את היסוד התפיסתי שהפכו עולם של שקר לכל רגע שקר. זאת אומרת, 10% אמת, 20% אמת, 80% זה שקר. עכשיו, במשך השנים האלה הם דואגים שכל הזמן העולם יישאר לפי דעתם ושיטתם מדולל אוכלוסין, זאת אומרת, הוא מתרבה בקצב שלא מתאים לאותם אנשים. אז הם פועלים כמו שהם פעלו לפני 400 שנה, 300 שנה, 200 שנה, 100 שנה, השנה. מה הם פועלים? מחסלים את האוכלוסייה. איך עושים חיסול האוכלוסייה? אז קודם כל מצמצמים ילודה. מצמצמים ילודה, זאת אומרת, אתה יכול, זה לא סוד. יש לכם... זה אומר לך, זאת אומרת, אותו פרעו שאומר, אבא נתחכמה לו, למי זה לא? יש פה מלחמה, אתה ואת כעם ישראל, אתם צריכים להבין, יש לכם תפקיד בעולם. לא הגעתם לפה לאכול שוארמה ולשבת בים, לעשות צבא ולעמוד בהפגנות ולהיות ימני או שמאלני, או להיות נער גבעות או חרדי בבני ברק, או להיות... זה לא אתם! זה גטאות יישומיים שקפו עלינו, ובכל רגע ורגע אתה מקיים, בגלל שאתה לא מבין מי אתה, ואת לא מבינה מי את, אז אתה מקיים את מה שהם רוצים שתקיים, וזה אומר ככה, תהפוך את אורך, את הבן הילוד היאורת השליחו, אתם יודעים מה זה? הבן הילוד היאורת השליחו, זה זרע לבטלה. אתם יודעים איזה כמויות של זרע לבטלה יוצאים כל דקה נתונה מעם ישראל בלבד בלי לקטרג? אבל הם מסכנים. הם מסכנים. כי כל המערכות, זאת אומרת כל הבן היאור, אז אנחנו צריכים להבין קודם כל, כנס לעצמך, למה אתה מטרת חיסול? למה את או אתה מבוקשים? אז אומר לך הבורא בספר התורה שהוא כתב, אומר לך, תשמע, והגית בו יומם ולילה. מה הרעיון של להגות בספר יום ולילה? ההיגיון שאומר פה, זה לא נמצא בתוך היגיון של שכל הישר. הוא אומר לך, תראה, אני בראתי... את האדם. והאדם שבראתי הוא מבחינת הרעיון אלה שנקראים הראש, לא סתם קוראים לך עברי. לא סתם קוראים לך יש ראש או יש ראש לאל, ישראל.
הכל תשכחו מכל הטף זין, תשכחו מכל הדרכונים וכל המערכות שהם יצרו, ואני תכף אסביר לכם איך הם עושים את זה עד רגע זה. אמרנו המלחמה שהשם גם הוא יצר אותה, אבל מתוך טוב החסד שהוא נותן בעולם, אז העולם תמיד קם ותוקף את עצמו. זאת אומרת, אנחנו רואים את זה בדורות, יש דור ראשון, דור בראשית, שבבראשית הם אותו דור שבעצם נוצר, כמובן שהוא מהאדם הראשון, וקין ואבל ושט ונוח, וככה העולם מתפתח למה שהוא מתפתח, אבל עד לפני נוח, השם משמיד עולם מקביל לעולם של היום, שבו נקרא דור דעה, דור של חוכמה, דור של שכל. אבל בדור הזה של חוכמה, דעה ושכל, יש בעיה רצינית. יש מלחמה שהעולם לא מתאים לראשי העולם. מי הם ראשי העולם בעולם של היום? אומרים בעל המאה ובעל הדעה. זאת אומרת, הם בעצם מה הם עשו במאות שנים האלה, לפחות מאז אותו התחול, בוא נקרא לזה התחול, מה שנקרא חינוך מחדש, עולם חדש. כמו שהם קוראים עכשיו, סדר חדש. חולני חדש. אז כשהוא בא ולוקח אותך, אומר לך, תראה, מעצם הלימוד בתורה, מעצם התובנות שיעלו לך, אם עכשיו תחזור מה שלמדת את הפרשה השנה, ולמדת השנה שעברה, ולמדת את כל הסבב, כולל הסוד, כי תדעו לכם, ביום שהפרידו את הקבלה ואת הסוד, רצחו פה את התורה. שיקרו, מרמים ומסלפים תורת אמת, כמו שעכשיו שהתחלתי את השידור ודיברנו על שני העדים. יש כאן תורה מסולפת, לא חלילה תורת ישראל, אלא איך שמפרשים אותה, ואיך שאותו מוסד שנקרא רבנות, מנהל פה, כשהוא מתנהל או מנועל על ידי האילומינצים עצמם, אלה שבעצם קובעים את החוקים כי הם בעלי המאה, והם בעצם רוצים לקחת את תפקידו של הבורא כחלק ממשחק, אני קורא לזה משחק שהשם משחק איתם. עכשיו בשביל להבין את הדברים, אתה קודם כל חייב לנקודת המוצא לחזור קודם ולנקות את כל מה שלימדו אותך ואותך. ובדברים האלה אנחנו חייבים להיות קודם כל להיכנס לתוך עצמנו. כי אם אתה עכשיו בא לליל הסדר, ואתה עכשיו נמצא בימים שאתה מנקה, בוא תתחיל לנקות בלשון של ניקוי. הרי כשאתה הולך לחנות מחשבים לדוגמה, אז הוא אומר לך צריך לרוקן, יש פה המון חומר, תופס לך המון זיכרון, צריך להתחיל את המחשב מחדש, זאת אומרת, תמחק את כל מה שאתה רוצה, או שתעביר אותו לאיזה דיסקט, שים בצד. אז אותו דבר, כל הרעיון שמחשב הוא בעצם העתקה של מוח האדם והחשיבה שלו. והקטע הוא שמבחינת הרעיון, כשאתה רוצה לנקות, אתה צריך קודם כל לנקות בנפש פנימה. כל אלה שמנקות בכל פינה. עכשיו, כשאת מנקה שם, עזבי את השם, אבק זה לא חמץ, את התבלבלת, את לא מתעסקת, ניקיון במקום אחר, תכף אני אסביר אותו, את לא מתעסקת ואתה לא מתעסק כשאתם מנקים בניקיון הפיזי, אם יהיה פה פחות אבק או איזה גרגר חמץ, לא, זה לא שם בכלל. הניקיון הפנימי שלך או שלך הוא הפואנטה. הניקיון הוא שתתחיל להתנקות ממחשבות. תתחיל מכל האוספים, מכל מה שאספתם עד היום. וכל אחד שבא מבזבז את היום שלו, ואת הידיים שלו, ואת הציפורניים שלו, ואת כל הדברים האלה בניקיונות, היא טועה טעות חמורה, ואני עכשיו אסביר למה מנקים ככה, ולמה חשוב ניקיון, אבל זה לא שם בפסח. את הניקיון שאת עושה, לא צריכים לעשות בפסח, אתה יכול לעשות אותו בחג אחר. ואני אסביר לכם, 11 שיתופים, את אומרת, יש כמה? 34? אז אני אומר עוד פעם, חיים וגם שיר, תגידי, תרשמי את השמות של אלו שלא משתפים, ואנחנו, את
טוב, חיים, אתה יכול לקחת את אלה שלא משתפים, תעלה את השמות. אז אני יודע לכם אם תעשו את זה. ואז בואו נפנה אליהם אישית, למה? למה אתם לא... זה לא קמצנות, זה פשוט ראות. אני אומר לחיים, אתה המומחה שלנו לעניינים ערביים ומערביים. אז תלכוד את כל אלה שלא העלו לשיתוף, ואנחנו לפי זה נדע. סמל, איך נקרא סמל של שיתוף? יש כזה מסך וידאו? אלה שמשתפים? כאילו, צורה של מצלמה ירוקה? תגיד לי רק שאני צודק, כן? רינת, עשי טובה, תחליפי לעברית. את האותיות בעברית. אז טוב, הסמל הירוק, העיגול הירוק, זה דירה שמשתפים, אז אני ככה ידע מי משתף ומי לא. ככה אני יכול לשאול. נו, איפה חיים, שילמד אותנו. אז עכשיו בואו אני אסביר לכם כמה דברים על ניקיונות. הניקיון שעושים בבית, אז בית שתדעו צריך להיות נקי כל השנה. מה זה צריך להיות נקי כל השנה? האדם כשמסתלק מהעולם, אז קוראים עליו פרק בתהילים, שכתוב, האזינו כל יושבי חלד. מה זה האזינו כל יושבי חלד? ולמה קוראים את זה דווקא על אחד שיוצא מהעולם? אז למה? אתם יודעים, יש חיה שקוראים לה חולד. אותו חולדה. מי שפעם יודע, ראה פעם מה יש בתוך מאורת חולדות. תשאלי בפרטי, אני אנסה לעזור לך, אם מישהו פה שיודע, אז תעשו שיתופים, כל פי שנכנס, שנדע שהוא משתף. עכשיו תראו, למה כתוב על יושבי חולד, יושבי חולד? החולדה יש לה... לחולדה יש לה עניין של אספנות. היא אוספת. תראו, אתם יכולים לראות בתוך הסיפור של מאורת חולדות, אוספת כל מיני דברים. ולמה הוא משווה את זה בתהילים? הוא משווה את זה, האזינו כל יושבי חלד. תדעו לכם, כל מה שאתם אוספים במשך החיים, זה דבר שמגביל אתכם, ואתה בעצם לא התעסקת במציאות האמיתית. אפילו שכתוב שבית נאה מרחיב דעתו של אדם. עכשיו תראו, יש לרוב האנשים נטייה להגירה. זאת אומרת, חבל להם להיפטר ממשהו שאו שיש לו סנטימנטים אליו, או שיש לו דבר אחר, אבל זאת מלכודת. עכשיו אני אסביר למה. יש בכל הבתים, במיוחד כעת, שמרססים אותנו בלי סוף, גרגירים, חלקם נקראים אבק, חלקם נקראים פסולת על כל רבדיה, עשן המכוניות, עשן המפעלים, בעיקר הריסוסים. כל החומרים המרוססים בצד הרוחני, שנקרא אבק או לכלוך, זה מאורת שינדלדים. לפי הקבלה, לפי הסוד, המוח, האבק, הדברים האלה שנמצאים בפינות, בבתים, שמה מצטברים השינדלדים. איך הם יצריכו להיכנס הביתה? יש מזוזה. הם נכנסים
דרך החלונות, דרך האבק. שאלתי בשיעורים קודמים, מי שזוכר, לפני שנה או שנתיים, אבל אני לא אשאל, אני אגיד. ממה מורכב האבק? ממה מורכב האבק הזה? שנמצא לך בכל הפינות. ולמה הוא קשור לשין דלדים? אז שתדעו שהאבק הוא בעצם פסולת תאית אנושית. האדם בשביל להפוך מתינוק לילד משיל כל רגע נתון תאים. התאים הם נקודות, חלקם מיקרוניות, חלקם נראות בעין, אבל ברוח הן מצטברות. עכשיו, אותו אבק, אותם תאים של מיליוני אנשים, מגיעים אליך הביתה. זה לא משנה אם אתה גר בקומה 20, קומה 60, קומה 0. מגיע לכל מקום, כי זה הדרך שלו לחדור. הניקיון היומיומי בבית, היומיומי בבית, ובעצם זה לא חייב להיות של האישה עצמה. בימים כתיקונם, אילו לא היינו חיים כמו שאנחנו חיים כיום, לכל אישה הייתה עוזרת, משרתת. פיליפינים זה לא רק לזקנים, זה יכול להיות גם לצעירים, אבל הרעיון הוא שיש אנשים שמוכנים לנקות את הבתים בשביל לקבל שכר. זה העבודה שלהם. זאת אומרת, אז הבית שלך או שלך, או המשרד, או המיקום, או המקום, חייב להיות נקי ממה? קודם כל, מהשין דלדים הסובבים אותך או אותך. ולכן הניקיון הוא לא בפסח. בפסח אתה מקפיד. אבל אמר לי פעם החלבן, שהיינו אצלו במחלבה, הוא אומר לי, אתה רואה פה אצלי כל השנה כשר לפסח. כל השנה. זאת אומרת, איך הוא עשה את זה? הוא הגביל את הנכנסים לפס הייצור, הוא היה מייצר גבינות, והגביל אותם להיכנס סטרילים. הוא אומר לי, אני אשכשר לפסח כשר. אין לי את המחשבה. הוא אומר, בשביל שלא יגיע, זאת אומרת, כי הניקיון, קודם כל שתדעו, ניקיון שכל הסביבה שלך נקייה, הנפש שלך או שלך נקייה. ואז אתה לא צריך לחפש בסדקים. כי כשהנפש נקייה, אז המקום נקי ומסודר. פעם שהיו אפילו פה אצל הילדים, שהיה פעם בתעודות, בכיתה א' בגן, סדר וניקיון. איך האדם, כאילו בשביל לתת לו נקודות זיכוי, לאילומינציים כמובן, זה בעצם, יש לו ציון על סדר וניקיון. שזה חלק, כמו שאתה לומד תורה, כמו שאתה לומד פיזיקה, או לומד זה, אתה לומד גם סדר וניקיון. וזאת מעלה מאוד חשובה אצל האדם עצמו. לא באובססיה, אלא בתוך הרעיון. אם את נמצאת בתוך מקום נקי, או אתה, קודם כל כיף לך. דבר שני, אתה מונע את כל השינדלדים האלה, את כל המצבורים של הרוחות רעות, להתיישב אצלך בבית. אנשים לפעמים יש להם ריבים בבית, ויכוחים, והם לא, ואומרים, רגע, החליפו מזוזה, החליפו זה, ועדיין זה לא מתיישר. אז תדעו שהמוחים האלה, מה שנקרא מוחים, ואבק, אבק תאי, זה תאים של בני אדם. זאת אומרת, אז גם אם תסגור את הבית אטום, לא יעזור לך, כי זה ייכנס מכל מקום אחר. זה ככה הדרך שלו להיכנס. ולכן הניקיון חשוב שיהיה כל השנה. כל השנה להיות בניקיון. עכשיו, אמרתי מה שאמרתי בעבר, אני פשוט מדגיש למי שלא יודע. גם את קורי העכביש, נכון. עכשיו, העניין הוא שגם בבית, תדעו, אסור שלושה דברים עיקריים להשאיר. אל תשאירו, נגיד עכשיו לא היה לך סבלנות, איזה סיר שלא ניקית אותו, השארת אותו על הגז או השארת אותו על השיש. תוך יום יומיים הוא צובר את העובש שלו ואת כל מה שהוא צובר. לא ניקית אותו באותו יום שזה נגמר, הכנסת לעצמך הביתה רוח רעה. דבר שני, זבל. זבל לעולם לא מניחים
בפתח הבית. יש כאלה שמוציאים את הזבל מתוך הבית ושמים אותו בפתח. זו צרה צרורה, אתם יודעים למה? כי בפתח הבית יושבת המזוזה שמגינה לך על הבית. ומה שקורה כשיש זוהמה, מיוחד זבל, המזוזה הופכת לכלי מסוכן. כי היניקה של הצד הרע שבחיים, הוא יונק מכל מה שקדוש. ואם שמת את השקית זבל מתחת המזוזה, וזה מה שקורה בהרבה בתים, אז זה יונק ובבית מתחילות להיות צרות. לא שמים לעולם שקית זבל. עכשיו, עשית שטיפה, איך שגמרת את השטיפה, וזה בתכלית האיסור, אסור להשאיר מים עומדים בכל מקום בבית. לא בדלי מלוכלך ששחטת בו סמרטוט, כל דלי ישר לרוקן, לשטוף אותו עם מים טריים ולהפוך אותו. שלא יישארו טיפות מים סרוכים, כי זה יוצר בעיה גדולה שאתם כרגע לא לומדים, לא מבינים, כי לא לומדים את הסוד. לפי תורת הסוד, יש אחיזה לחיצוניים, יש אחיזה לרוחות הרעות, במים עומדים. עכשיו, סכנה הכי גדולה גם, אומרים חז"ל, יין, אם השארת יין עומד, עוד אסור לשתות היין הזה סכנה, מסכן את נפשו. אסור להשאיר כוס עם יין. זאת אומרת, יין, או שאתה מחזיר לבקבוק, או שאתה מכסה עם צלחת את הכוס, העיקר לחסות. אותו דבר גם מים. אם השארת כוס מים, אז מה שתעשה פתוחה בלילה, תוריד ממנה חלק. כי אסור לשתות מים שעמדו בלילה פתוחים. עדיף לשים מכסה, עדיף להחזיר למקרר, או עדיף לסגור. עכשיו, אז פה למדנו הלכות שלא מלמדים אותם, ולהבין למה לומדים אותם, אז כדאי מאוד שנוכל להבין שלא משאירים מים עומדים. אמרנו בשום מקום, ולא מים מלוכלכים. סכנת נפשות ממש. לא שמים זבל ליד המזוזות. לא שמים זבל בכלל בבית, לא משאירים. גמרת לאכול, תמצא דרך שהזבל יגיע לאן שהוא צריך להגיע. ושהבית יהיה סטרילי. כי יש דרך לחיצונים לנוק מהזבל. זאת אומרת, כל המקומות המזוהמים, אמרנו מים מזוהמים, בעיקר מים מזוהמים, זאת אומרת מים של ספונג'ה או של ניקיון, לא להשאיר לעולם את הדלי אחרי השטיפה. לנקות שיהיה סטרילי. את הסמרטוט גם כן לחבס, שלא יהיה בו מים. אז פה דיברנו עכשיו, למה מנקים וזה לא מנקים בפסח. זה מנקים כל השנה. בית נקי צריך להיות כל השנה. אני מבין שהיום בחיים שאנחנו חיים זה בעייתי, כי לאנשים או נשים אין זמן, אז כדאי לייצר את הזמן בשביל החיים שלנו. זאת אומרת שהניקיון הוא לא רק הרגשה טובה, אלא הוא גם מציל נפשות. ניקיון כללי. וזה חשוב, לא רק בפסח. זה הניקיון. עכשיו, יש דבר נוסף. רוב האנשים שיגיעו לליל הסדר, הם יגיעו מפורקים, מותשים, שבורים, רצוצים, כי הם עבדו מכל הלב. אבל אתה מגיע לסדר בדיוק מול השקר הגדול שאתה מדקלם אחר כך. היינו עבדים, תהיו אמיתיים. עבדים היינו, או שעכשיו היינו עבדים. עבדנו בשביל הקירות האלה, עבדנו בחומר ולבנים, שילמנו משכנתה, שילמנו ארנונה, שילמנו מים, שילמנו חשמל, שילמנו ועד בית, שילמנו תיקונים, שילמנו משלמים, ובשביל זה אנחנו עובדים, בשביל ארבע קירות, משועבדים בחומר ולבנים, משכנתה שכירות, במפתח, סאבלט, שמאבלט, כל השמות שאתם רוצים, נמצאים בעבדות שלהם, וכבר כשיש לך בית, שלך או לא שלך, שכירות או לא שכירות, הגעת לליל הסדר מפורק, מפוצץ, מפוצצת, גמורה, האצבעות, הציפורניים, החומרים הכימיים, הריחות ששאפת, את רק בא לך לישון, אתה רק שיגמר.
וזה בדיוק העבדות. זאת בדיוק העבדות. עבדת שבוע, שבועיים, למה משכת את זה לשבועיים? למה לא חידשת כל השנה? אתה רוצה לקנות? תקנה לפסח סדינים חדשים, סקום, הכל יופי, תחדש. אתה ישן? תמסור למישהו אחר. תמסור, אל תזרוק, חבל, יקרו את זה ערבים. תן למישהו שצריך, יש הרבה שצריכים. אני רואה אנשים זורקים דברים כמעט חדשים, מרוב שזו תקופת שפע, הם פשוט משאירים בחוץ, זאת אומרת, כואב הלב, אתה אומר, חבל, יש כל כך הרבה אנשים שאין להם. עכשיו, מי אוסף את זה? הערבים. לוקחים את זה לעזה, לוקחים את זה לכפרים שם, דברים חדשים, אני אומר לכם, מצב חדש. כי היום מרוב תקופת השפע, אישה עכשיו לא באה לנקות את התנור, היא פשוט לוקחת את התנור, בעלה שם אותו ברחוב, הוא רק לפני שנה קנתה אותו. מה קרה לו בשנה? לא עדיף לתת למישהו שאין לו? אז הם מניחים בחוץ, אני רואה את זה פה, שאני גר, אני רואה שם דברים חדשים ממש, וזה כאילו חבל שלא נותנים. זה גם כי אתה עושה חסד, כי אתה מרוויח, זאת אומרת, תחשוב, במקום לשים סתם ברחוב ופיתרת את עצמך, שמת באיזה אתר שאנשים צריכים, מתקשרים אליך, לא במבטא ערבי, תן לו מתנה. ככה צריך לעשות, כי זה גם, יש בזה פעולת של גמילת חסדים. אתה גומל חסד, למה לא? אתה יכול ללכת לאיזה שטיבלך שם בבני ברק, לעשות מודעה, יש לי ציוד, מי שרוצה לבוא לקחת, תאמין להם, יבואו לקחת. אז זה מבחינת הניקיון והחידושים, אבל בואו עכשיו ניגע בדברים האמיתיים. הניקיון הפנימי של כל אחד ואחת מאיתנו נמצא בנפש פנימה. תנקה עד מחרתיים את האבק, לא ניקית את הנפש פנימה. הניקיון הפנימי בנפש, חייבים להבין למה כתוב בניסן נגלו ובניסן יגלו. בואו עכשיו תבינו איפה זה נמצא. הרי מי שמבשר את הגאולה, זאת אומרת, הוא מביא את המשיח, זה אליהו הנביא. מתי עם ישראל נפגש עם אליהו הנביא? ומשם לו כוס על השולחן. מתי הוא נפגש? בחצות לילה שיוצא ליל הסדר. בחצות לילה שיוצא ליל הסדר, יש לך נקודת זמן ופוטנציאל שאליהו הנביא יקום ויבשר. כי בניסן יגאלו. עכשיו שימו לב, מה הולך פה ואיפה זה נמצא? כשאנחנו בעצם, אמרתי בתחילת השידור, מי שלא שמע, שהמילה המקורית לפסח היא מינימום שלושה דברים שעליהם אני רוצה לעמוד. יש עוד פירושים, אבל אחד זה פסח, הפה המדבר. אחד זה פיסח, שזה אחד ש... נטול רגליים, או שבר רגליים, או נכה. והשלישי זה הדילוג. פסח, פסיכה, זה פוסח. שואל אליהו הנביא, עד מתי תפסחו על שני הסעיפים? עכשיו תבינו תכף, אם אליהו הנביא אומר לך, עד מתי תפסחו? הרי אני יכול להגיע בפסח. אני יכול להמחצות לילה לגאול את כולם. אז בתל, למה אתם פוסחים על זה? למה אתם מדלגים על שני הסעיפים? זה מנהג. מנהג זה מנהג. זה ברור שהוא באמת, אבל זה מנהג של לחדד את הפוטנציאל של אליהו הנביא. אבל חכו רגע. אליהו הנביא, שתבינו, זה המלאך הכי חשוב בשמיים. הוא ממונה על הגאולה, והוא מנצח את השטן. ולכן, אתה צריך, או אנחנו צריכים, חייבים יותר נכון, לשאוף כל רגע ורגע לאליהו הנביא. הפוטנציאל של אליהו הנביא גם להתגלות הוא גם בכוח שיש לו במוצאי שבת. במוצאי שבת חייבים לעשות סעודת מלווה מלכה, וגם שם שותים בהבדלה יין, וגם בסעודה שמי שמעדר
גם הוא שותה יין בלווה מלכה, אמר לנו הרב פיש, זכר צדיק לברכה, אברהם פיש, צדיק גדול שחי פה בשנים האלה, נמצא בצפת, הוא אמר שהגאולה תמונה במלווה מלכה. אז אנחנו מקפידים בדרך כלל שנים רבות, פעם היינו עושים בהר ציון, ומקפידים שנים רבות לעשות מלווה מלכה. והמלווה מלכה, יש פה סעודות גדולים שזה גם נקרא סעודה רביעית, סעודת דוד המלך. ולמה היא סעודה חשובה ביותר לאותו זמן של גאולה? אחד, איך שאתה אומר את ההבדלה, אתה ישר מברך את אליהו הנביא. אתה אומר, אליהו בי זכור לטוב, אתה שר שירים לאליהו, ממש איך שאתה שותה את היין ואתה מדליק את האש, אלה סימני גאולה. והסימני גאולה האלה נוצצים ומתנצנצים באותו רגע שיוצאת השבת. עכשיו, יציאת השבת, בשביל להנציח אותה ולהראות לקדוש ברוך שאנחנו רוצים עוד את השבת שלו, אז אנחנו עושים את מלווה מלכה. ופה, למה אני ממשיל את זה, אומר אליהו הנביא מתי הוא נמצא? במוצאי שבת, והוא נמצא בליל הסדר, בסיומו של ליל הסדר. כי קוראים גם את הפתח אליהו. גם בכל מנחה, שזה רגע עצום, קוראים פתח אליהו הנביא, זכור לטוב, ואמר. עכשיו, אז קודם כל, השאיפה שלנו, הפנימית, החיצונית, האישית, לפני שאתה אומר משיח, לפני שאתה אומר גאולה, לזכות באליהו הנביא. הנה אני שולח לכם את אליה, זאת אומרת, לפני המשיח, לפני הגאולה, הנה אני שולח לכם את אליה. לקחו לו את הוו של אליהו והחזירו אותה ליעקב, או החזירו אותה לאליהו כשהוא נקרא אליה. זה הוו, יעקב אפשר לכתוב בלי וו, עם וו, שיעור אחר. אני רק שלא לצאת מהכוח של אליהו. רק שתדעו, הוו הזה, הוו מבחינת הסוד, היא בעצם הוו של הגאולה, שתמונה בתוך האות שין עם ארבעה וווים. אנחנו מכירים שין עם שלושה וווים, יש לנו על המצח, תשימו לב, שין עם ארבעה וווים. זאת השין של הגאולה, זה הסוד של הוו של השש של הגאולה. עכשיו תבינו. אני לא אגע בזה עכשיו, אני אגע ברעיון של ליל הסדר ושל הרעיון של מה תמון בנושא של אליהו הנביא. עכשיו תראו, כשאנחנו לוקחים את הרעיון שמצוי בתוך העניין הזה של אליהו הנביא, שהוא בעצם אמרנו המלאך הכי חזק בשמיים, המלאך שנקרא מלאך הברית. הרי יש לקדוש ברוך הוא ברית איתנו. אנחנו קראתנו איתו ברית בחורב. שברגע שאנחנו חוזרים אליו ומקיימים את מצוותיו, אז הוא מקיים את ההבטחה שלו לגאול אותנו. זאת אומרת, הברית זה לא נזכרה סתם ברית המילה, כי בתוך המילה, בתוך המילה תמונה הברית, המילה שאתה מוציא מהפה, שזה המילה של הפה הסך, שבעצם זה מה שהבטחת, ולא קיימת. ולמה זה נקרא שהגעת לסיבוב הזה? הרי כולנו כאן מגולגלים, כולנו כאן הגענו לתקן. הרי איך קראו לתינוק הנולד, לרך הנולד? איך קראו לך? תינוק ותינוקת. זאת אומרת, תינוק, למה הוא נקרא תינוק? מה יש באותיות האלה? תהפכו את האותיות, אותיות תיקון. הנשמה שירדה והתגלגלה בתיקון הזה,
של התינוק הזה, זה את, זה אתה, זה אני, זה הוא, זה כל אחד מאיתנו. ומה התיקון הזה של התינוק? לחזור למצב של תינוק ולימים רך בשנים, אין בו עבירות. איך אתה יכול לנקות מעצמך כמו תינוק? שתופיע בפני הבורא בפסח כמו תינוק שלא חטא בכלום. אם אתה באמת או את עושה תשובה על באמת, אתה מבין שהברית הזאת, הקורתה לשפתיים, היא בעצם הרעיון המרכזי של כל התכלית של החיים של כולנו. כי עכשיו בימים האלה ניתן ואפשר להיגאל. אם אתה או את באמת מבינים את הסיפור הזה, רוצים אותו ומבינים ומניחים את כל השקר הענק בצד והולכים לכיוון האמת. ופה צריכים להיות ברורים לחלוטין. צריכים להיות עם עצמנו. אז אמרנו, התינוק שמגיע, הרי כל העולם הזה זה גלגל מגולגל. יגידו לך, הארץ שטוחה, סבבה. חרטות, אבל לא משנה, גלגל. גלגל חייב להיות מתגלגל. ואתה באת לפה להתגלגל. החיים גלגלו אותך, אותנו, עד לכאן. הגלגול שלך מסכם את עצמו כל שנה ושנה. שלך, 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 שלך. שלי, שלי, שלנו, שלנו. זה גלגול של בסופו של דבר במאזניים. איפה יש יותר ואיפה יש פחות. עכשיו שימו לב מה קורה. בתוך כל העניין הפנימי, הרי אני לוקח אתכם לאותיות. אתה מגיע עכשיו לפסח. יש לו שלוש שמות לפחות. אבל בשלושתם אנחנו עכשיו מתרכזים. הוא נקרא חג, הוא נקרא מועד, שברבים זה מועדים, חג מועד, והוא נקרא רגל. עכשיו שימו לב. כשאתה מה זה חג? נעצת את המחוגה של חייך. פה אתה נמצא, מפה סובב אותך מעגל השנה. מעגל השנה סובב אותך מחודש ניסן ומסתיים באדר. אנחנו עכשיו היינו בקו התפר, מי שעלה בראש חודש ניסן, שבא כבר מאחרי צהריים, ולקח וספג את הקדושה הפנימית של אדר ב' וחיבר אותה במקום הכי קדוש בעולם, חיבר אותה לנקודת תכלית שבעצם הוא סיים שנה והתחיל שנה מיידית בסיבוב של חייו הקדוש. עכשיו תראו, מה זה נקרא הסבב הזה? לאן, איפה הוא נמצא ולאן הוא מוביל? המחוגה הזאת, הרי חג זה מסתובב, והתינוק אמרנו מתקן, והוא מתקן בתוך גלגל, גלגל החיים, ככה זה נקרא. בגלגל החיים יש לך גם גלגל המזלות, וגלגל המזלות עובר משלב לשלב, משלב לשלב, מחודש לחודש יש 12 מזלות. חודש אחד היחידי שהמזל נקרא ברבים, דגים. ודגים, שם נמצא הגאולה של כולנו, בדגים. למה? כי אין עין רעה שולטת בדגים, והם מתרבים בלי סוף. עכשיו, וזה דגים, זה ברבים, כי זה לא דג אחד. ואם תגיד לי שיש עוד משהו שנקרא תאומים, זה עדיין אחד. זה בצית אחת שחולקה לשניים. זאת אומרת, זה לא רבים, הם גם יכולים להיות רק שניים או שלושה. זה התאומים. בקיצור, אז זה לא רבים ברבים, זה יכול להיות מקסימום צמד. עכשיו,
כשנבין יותר את המערכת הפנימית הזאת של הסבב הזה של חודשי השנה, ונקרא בכל חודש יש את המזל שלו, ואת ואתה ואנחנו כולנו מסתובבים במעגל השנה. מעגל השנה זה התחיל, אמרנו, בניסן ומסתיים באדר. שהשנה קיבלנו חודש אחד נוסף, החודש ה-13, שהוא בעצם נקרא חודש של שנה מעוברת. מעוברת זאת אישה שיש לה הריון, והיא מעוברת בתינוק. היא מעוברת בבלה, היא מעוברת במשהו ש... עכשיו, בשנה מעוברת של אותו חודש אדר, בעצם נולד או נולדה כאן, נולד חודש נוסף ונולד מזל נוסף. והמזל הנוסף הזה יכול להכריע פה את כל הגאולה המיוחלת שאנחנו כל כך רוצים וחסרים אותה. ופה אני רוצה רגע לגוע בתוך הנקודה עצמה. תראו, החג, אמרנו, זה הסיבוב. החג זה להסתובב. בסיבוב הזה, במה ש... אתה אומר מקץ, קץ זה בשני דברים יש בו, זה סוף, וקץ זה להקיץ, להתעורר. עכשיו, זה לא סתם מילה מקבילה, שאו שהיא סוף, או שהיא להתעורר מהחושך הזה, על אותו קץ. אבל שימו לב רגע, הסיבוב הזה נקרא כשהגעת לחג, לעוד יומיים שלושה, הוא נקרא מועד. אתה הגעת לנקודת הזמן של הסיבוב של החיים שלך בשנה הזאת. החוגה שלך, המחוגים שלך, הסיבוב של המחוגה שלך בחודשי השנה, בשנה ומעגל השנה, בעצם מתנגזים לנקודה הזאת ביום הזה, וזה נקרא מועד. עכשיו, אמרנו יש שם שלישי. השם השלישי קוראים לזה רגל, שהוא אחד משלושה רגלים. רגלים? רגע, רגל, כולנו יודעים מה זה רגל. רגל זה אם זה אתה מתקדם בחיים, אם זה אתה הולך על רגליך. אבל תדעו לכם שאם הגעת השנה מפורק, עייף, שפוף ורצוץ יחד עם אשתך, עם האורחים, עם האורחות, עם הסבים, עם הילדים, עם הדודים, הגעת לקצה הקצוות שפה צריכה להיוולד שנה חדשה, עולם חדש, גאולה חדשה. עכשיו תראו, אם הגעת לנקודה שסובבת את מעגל חייך גם בשנה הזאת, ואתה עייף ויגע, רצוץ ומעוך ושבור ושבוז, זה מה שיקרה לרוב האנשים. זאת אומרת שאתה לא באמת במלכות, ואתה נמצא עדיין בעבדות. אומרים שבפסח, תדעו לכם, שאתה שותה את היין, אתה חייב לשתות את היין בהסבה. מה זה לשתות את היין בהסבה? אתה צריך קורסה גדולה. לא לשבת על כיסא שאין לו על מה להישען. אתה או את צריכים להביא, אם אין לך, לשים עוד כיסא ליד כל אחד מבני המשפחה. כולל נשים, כולל הילדים. לשים בקורסה קרים, קסטות, פוחים, כל מה שיענג אותך לשבת ככה עם כוס היין. מי יושב ככה? מי שיושב באסבה וכולו
כריות וקורסה, זה מלך. שם כריות, אתה מלך, את מלכה. מלך לא בא עייף עם ידיים רועדות. מלך הוא שליט, מלך הוא חזק, מלך הוא כל העולם לפניו, הוא מנהל אותו. את ואתה מנהלים את העולם של עצמכם. ובשביל להוכיח את זה, אתם חייבים להגיע לליל הסדר בהסבה. ההסבה זה להסב את כל מה שהסתובבת עד הדקה הזאת. והסבה היא גם נגד ההסחה של הפסח שמסיח את דעתך. התרופה, אם אתה שותה את הארבע כוסות יין, ופה אני אומר לכולם, אל תשתו את היין של רוטשי ילדים, ואל תשתו את היין עם הביסולפית. שמה הם מקשפים את האנשים, יש ביין, לפי הקבלה, המון המון סודות, ונפלאות ומופלאות. וביין, תשימו לב לקנות יין שאין בו ביסולפית. ויש מעט מאוד דיינות שאין להם ביסולפית. בדרך כלל זה יינות של יקבים פרטיים. שכתוב ביסולפית לפי התקן, אל תיקחו את היין הזה. יש בו חומרים רעילים שמבטלים את איכות היין. היין שאמור להיות גם ככה, היין של היום הוא לא היין האמיתי, הוא יין מטועס ברובו, ואם מישהו יודע להכין יין לבדו, או שיש לו שכן שמייצר יין, או השיג מיינות בוטיק, אז כדאי לו להשיג יין בלי ביסולפית. ואם לא מצאה ידו, המים שנקראים יין, המים שנקראים יין, ולא רוצה להזכיר אפילו את השמות שלהם, אתם יודעים אותם לבד, זה אתה לא מברך, אתה לא יוצא כדי חובה בפסח. אתה לא יוצא. זאת אומרת, גם כן, היין, תדעו, שיגע במשהו שקשור לשתייה ולמשתה. אתם יודעים שכל גזירת פורים, שבעצם פסח בא להעביר אותה מהעולם, כי פה זה הגאולה, נפלה עלינו בגלל משתה. ואיזה משתה? משתה יין. ובפורים, לזכר אותו משתה, אתה שתית יין. עכשיו, למה? מהי התכלית של אותו פורים? מהי התכלית בכלל של החיים שלנו? התכלית של החיים היא, אומר, אני אגיד לך, יש יין שנקרא אילמה, שהוא יין של האור הגנוז. יש חברה קוראים לאור הגנוז, תחפשי יין אילמה, אני פשוט לא, הוא יין חזק, אבל בשביל, תשימי שליש מהכוס מהיין הזה, כי הוא חזק. אין בו ביסולפית, תסתכלי מאחורה, שרשום שאין ביסולפית, ותוסיפי עליו מיץ ענבים שהוא אמיתי, לא מה שבוחרים רוטשי ילדים. לא כל ה... אתם יודעים, לא רוצה להגיד את השם שלהם. כל מה שאנשים שותים ומפוצץ בכל מקום, לא, בעצם לא קידשו ולא יצאו כדי חובה. אנחנו חייבים יין אמיתי, לא מיץ שהוא מים, קוראים לו מיץ ענבים. לא יצאתם כדי חובת חג הפסח, נקודה. אתה חייב או חייבת לטעום יין, וחייבים לשתות ארבע כוסות בשיעור. הנה עוד יין כרמי אלול, יש להם שר הממליצה, רק לבדוק, אפילו שכתוב אורגני, שאין בזה
קודם כל, איפה שכתוב 70% ענבים, לא לקנות. צריך שיהיה כתוב 100% ענבים. יש יין של חברת ציון, אני חושב, או של מישהו אחר, שנקרא בית סבא. יין בית סבא, הם כותבים עליו שהוא 100% ענבים, ויש גם, רואים בתחתית הבקבוק את הענבים עצמם. מה שאתה לא רואה, במה שכל הבתים מלאים. אז לכן, כדאי לשתות יין אמיתי, ולקחת תוספת למי שלא יכול עם כמות האלכוהול, להוסיף בשליש יין אמיתי, בשני שליש מיץ ענבים 100%. אז לכן, אתה חייב, זה גם לא בדיעבד, כי היין הוא לא יין. כל מה שמוכרים רודשי ילדים בראשון וכל השטויות שלהם בשמות היום, רוב היקבים שייכים להם, כי בזה הם שולטים בנו. ביין יש סודות עצומים, והם לא סתם השתלטו פה על כל היקבים. אני, התפקיד שלי, אז תראו, אני אגיד לך משהו לתמר, אני לא בוחר את מה ש... לא, זה היה מסדר, כי את לא יורדת לעומק של היין, זה לא פה המלצה לשתות יין כזה או אחר. היין יש בו סוד עצום, והתחלתי לדבר, צריכים להבין, אין רשות שנייה. מה שמכעיס את בורא עולם, זה שלא מקיימים את התורה שלו. זה הדבר היחידי, אבל יש סנגוריה. יש אנשים כל כך טובים בארץ הזאת, שהם הורסים במחי יד את כל הרשעים שאת מכירה, ואנחנו לא מקטרגים על אף אחד. אני אומר לך, אני מעיד, אני חי עם ציבור. יש, אני ראיתי אנשים, ורואה וחווה אותם, רשעים שברשעים. ואני רואה קטנים וטובים שהם מעפילים על כל החושך שעכשיו כתבת. מה עכשיו, הצדיק הזה, שתביני, צדיק אחד, העולם כולו, כולו שווה לבורא צדיק אחד. מה זאת אומרת צדיק אחד? אתה רואה, כותבים, אומר לך, תשמע, אין לו לבורא עולם, אלא צדיק אחד בעולם, הוא קורא לו חנינה בן דוסה. הוא אומר שהוא מחזיק את העולם בשביל צדיק אחד. בשביל אברהם אבינו היה שווה לו לברוא את כל העולם. יותר מזה. הקדוש ברוך הוא אומר במדרש, דרך המלאכי, היה שווה לו לברוא את כל העולם בשביל קריאת יאש מרבה מפרח. צריכים להבין, יש באים דור ומכעיסים, בדור ומכעיסים. הקדוש ברוך הוא, איך הוא נקרא? ערך אפיים ורב חסד ואמת. גם את, גם אתה, חייב לראות בתוך הדין את המיתוק הדין. כי לא ייקוב הדין את ההר, לא חרבה ירושלים כולה שני בתי מקדש, רק בגלל שדקדקו בדינים. דקדקו בלהוציא, למצות את מידת הדין. ואנחנו צריכים להבין דבר אחד. לפעמים קבוצה קטנה, שעשרה של 20 מכריע תקף על כל המיליונים. כי אצל הקדוש ברוך הוא לא עובד כמויות. הוא באבל פה, במילה אחת, בורא 2 מיליארד, 100 מיליארד באבל פה. אין לו עניין של זמן. כי הוא לא גוף, לא זמן, אין לו עבר, אין לו הווה, אתה לא מבין, את לא מבינה מה זה בורא עולם.
ואל תגידי אין צדיקים, חס וחלילה וחס, יש צדיקים, ועושים עבודתם נאמנה, ובוכים על עם ישראל, את לא מכירה, אני מכיר. צדיק אחד, שעושה עבודה. אתם יודעים, אני לא יודע אם את היית אי פעם איתנו בהר ציון. אני רק יכול להגיד לך, שהעבודה שנעשית בהר ציון, בראש חודש, מצילה חודש אחרי חודש עם שלם ועולם שלם עד כדי כך. לא אפרט ולא אתאר. צדיקים, איך את אומרת אין צדיקים? למה את אומרת את זה? למה לקטרג על עם ישראל? צריך להבין. עמך כולם צדיקים אמה. דבר נוסף. אנחנו, ברור שיש רשעים. ברור. ברור שיש רעים. הכל ברור. אבל מה אני חושב שהקדוש ברוך הוא? הוא מעניין אותו, הרשעים? הוא משלם להם עכשיו בעולם הזה. אומרים, למה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? למה? כי הרשע, הוא אומר לו, תשמע, משלם כמו לנחש, על פניו להעבידו. מה זה אומר? אתה רואה אנשים שלא עושים, ממש, למרות שאתה לא יכול להגיד על אף אחד, יכול להיות, אבל אתה רואה אנשים, למשל בממשל, אחד כמו הביוב, רוצח פה אנשים, רוצח רשע, מלך רשע ומרושע. אבל הוא תוצאה ותולדה של מעשים לא טובים של עם ישראל שקיבלו מלך רשע ומרושע. זאת אומרת, אתה יכול לסנות אותו עד מחר, אבל אתה יכול להבין דבר אחד בתוך אותו עומק, שלא הבנת כלום אם אתה לא ירדת לכל הפרדסים, לא ירדת לכל השלבים, לכל הרעיון שהתורה עומדת ונמדדת בו. ולכן כשהוא אומר לך, והגית בו יומם ולילה, זאת אומרת, מה זה נקרא הגיה? הגיה זאת מחשבה. אם אנחנו עכשיו נמצאים פה בשיעור ליל שישי, ואנחנו הוגים בתורה. כי המשקל נגד של הדבר היפה הזה שהשם נתן לנו, שבתוך החושך, בתוך השיא החושך, יש נקודת אור. יש עכשיו 100 איש, או 20 איש, או 10 אנשים, שבאו עכשיו לשמוע דבר תורה. זאת אומרת, העשרה האלה יכולים להציל את העולם. עכשיו, מבחינת הרעיון, שאנחנו רוצים להבין בעצם מה קורה פה. ואני רגע חוזר ליין. וצריכים להבין מה העסק פה של היין. הרי, ואני לוקח אתכם רק נגיעות קטנות, מה ההבדל בין אוכל לשתייה. תראו, אוכל, אתה יכול לאכול צלחת מלאה אוכל, ולברך עליה ברכה קצרה. ברוך אתה השם. בורא נפשות רבות, וחסרונה. זהו, כאילו, ברכה קצרה. עכשיו, צלחת כזאת, בשר, כבש, כבשים, לא יודע מה שאתם רוצים, אורז, תפוחי אדמה, שועית, כל מה שיש בארץ, קרוביות, לא קרוביות, לא משנה, מה? אתה בסוף מברך שורה. אבל בשביל לשתות יין, העסק נחמני אחרת לגמרי. כוס יין, אתה צריך לעשות כוונה. סברי מרנן, עשו ברכה מרוכזת, ברוך אתה השם, בורא פרי הגפן. זאת אומרת, כאילו המון כבוד ליין. ואז אתה אחר כך מברך.
ברכה ארוכה על כוס אחד של יין. ומה זכה היין? או למה היין יש לו ברכה כזאת? עכשיו, היין הוא ליבת כל הליבות של כל אותם חגים בנקודות היציאה שלך לגאולה. כשאתה מגיע לפורים, הוא אומר לך ככה, תקשיבו טוב, אתה תשתה יין בלי סובה, עד דלא ידע. אתה תשתה יין עד שאתה לא תכיר את עצמך, ובעצם בתוך התכלית אתה תקיים את מה שאומר רבי נחמן מברסלב. הוא אומר, תכלית הידיעה, תכלית המהות שלך, המיצוי שלך בחיים, שזה אגב המילה מצה מלשון מיצוי, וצריכים להבין שאתה מגיע לפסח, למצה זה למצות את החוכמות שעכשיו מעבירים לך, ואז אתה בתוך העניין הזה, אומר לך תכלית הידיעה, שנדע שלא נדע. זאת אומרת, תכלית הידיעה שלך, שתהיה חכם, פרופסור, דוקטור, רב ראשי, רב לא משנה מה, תכלית הידיעה, לא הבנת כלום בעולם הזה. ואתה לוקח את התכלית הזאת, ואתה אומר, הוא אומר לך את זה, בתוך חז"ל, אומר לך, תשמע, אתה תשתה יין, עד אשר לא תוכל להבדיל בין ארור המן לברוך מרדכי. אין הבדל, שניהם יצירה של בורא עולם, הרשע שרוצה להשמיד, שהוא יד שמאלו של הבורא, ומרדכי שהוא איש ימיני, צד ימין של הבורא, כמו שלך בגוף, היד הזאת לא כועסת על זאת, זאת אומרת, ההרמוניה הגופנית נוצרת מעצם הסיפור שאתה לא הצלחת להבין, שכשאתה לא מתנהג לפי אותו קיום ספר תורה, התוצאה היא שאתה מקבל את המן. על כל מה שזה אומר. עכשיו רגע, ופה תפעילו חוכמה, תפעילו קצת להבין את כל הסיפור. הדברים האלה, הרי הכל נמצא גם בתוך האותיות. יין זה שתי אותיות קטנות, שני קווים קטנים וקו ארוך. יש קו אחד שמאפס אותם, זה יוון. קו קטן, קו בינוני וקו ארוך. שני יהודים ונון סופית, נון זה 50. 50 ידוע ל-50 שערי הצלחה, טובה וגאולה, או 50 שערי טומאה, זה לעומת זה עשה השם. ויוד ויוד נמצאים בשמו של הבורא, שזה יוד ויוד. עכשיו, מה הרעיון שביין? זה התכלית היא באותה, זה בעצם מדברת על הענבה, שגם מה שאתה יודע יותר, אתה גם סובל יותר. כי תכלית הידיעה, אומר שלמה המלך, הוא כותב את זה בקהלת מסכם, הוא אומר לך, תשמע, אני הייתי מלך בירושלים. אני, אתה יכול להביא לי את קהלת באלף, ניסים, חיים, תביא לי את קהלת, אם אתה יכול לעלות לי אותו. הוא אומר לך, תראה, אני הייתי מלך בירושלים, אני שלטתי על התחתונים ועל העליונים. היה לי את האוכל, הייתי מלך. היו לי עבדים, אפילו השדים היו עבדים שלי. וגם שדות. זאת אומרת, כך הוא כותב. הוא אומר, היה לי כאן הכל מה שבן אדם לא יכול לחלום במלכות, היה לשלמה המלך. והוא אומר לך שהתכלית אבל אבלים, הכל אבל. הוא אומר לך, תשמע, מה העמל, מה נותן לך בכל עמלו שיעמול לו תחת השמש? והוא מסביר, הוא אומר לך, תראה, הרי הוא קיבל את מפתח החוכמה. החוכמה שקיבל שלמה המלך לא קיבל אף אדם בעולם. הידיעה
שאתה יודע וגם אתה ממצא אותה כמלך, היא בעולם הזה אבל אבלים, אמר קהלת. אז זה נותר לך פה בסיכום, מה שהיה הוא שיהיה, ומה שנעשה הוא שיעשה, ואין כל חדש תחת השמש. תחת השמש אין חדש, אבל מעל השמש יש חדש. זאת אומרת, הרי העולם הזה שאתה נמצא בו כרגע, הוא כבר היה פה. הוא כבר סרט. הוא כבר, אתה היית פה פעם, את היית פה פעם, כולנו היינו פה פעם. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. יוחאי היקר, מה שלומך? עכשיו תראו. בתוך כל העניין הזה של, אני אחזור רגע לגוע ביין, שרק נבין למה ביין הוא נקרא קידוש. קידוש זה הבדלה. הבדלה, מה זה הבדלה? אתה מכניס את השבת ביין, שזה היום הכי קדוש בישראל, שבת. אתה מקבל אותו ביין, מברך בבוקר ביין, מברך בסעודה, מוציא את השבת ביין. מה זכה היין? שהוא בעצם סוג של משקה שהוא גם הפוך מכל סוגי המשקאות שיש בעולם. ולמה הוא שונה? כי כל משקה אחר, כשאתה לוקח אותו, תיקח את המשקה הכי, לא יודע שאתה יכול לחשוב עליו, יש לו תפוגת זמן, ובדרך כלל היא קצרה. לעומתו היין, כמה שהוא נהיה יותר ישן, ככה הוא יותר משובח. ובתוך, אבל מה הסיפור של היין? איך אתה בעצם עכשיו הולך לחתונה? אתה קורא לאליהו הנביא בהבדלה, בברית מילה, אין ברית בלי יין. הוא חייב האבא לברך על היין. היין, ושתדעו שהיין של ארץ ישראל היה תמיד בכל תקופות, בית ראשון, שני, השתבחה ארץ ישראל ביין. ארץ וידוע שיין אדום של ארץ ישראל, בלי חומרים כימיים, ללא תעשייה, חובה לשתות אותו, כי הוא מנקה לך את כל העורקים, את כל מה שהם קוראים בשקרים שלהם, בשומנים בדם. כי הם תוקעים לך את השומנים, אבל היין האדום יודע לפלטר, לעשות לך ניקוי בצינורות, וחובה על בן אדם לשתות כוס יין אדום בלי ביסולפית לפחות פעם בשבוע, עושה לך את זה בשבת 3 פעמים, שהיין תשתה אותו, כי אם אתה מברך, אתה חייב לשתות לפחות 3/4 מהכוס. זאת אומרת, יש פה הרבה, אם אתם רוצים לגעת בסוד, אני אשים את זה רגע בצד. אבל קודם כל נבין למה בעם ישראל, ליין, יש קודם כל כוחות עצומים בכל קידוש, בנישואים, בברית, בבר מצווה, באירועים. זאת אומרת, מקום של אירוע שאין בו יין משובח. אתם יודעים שאצל עשירים, אני הכרתי אנשים עשירים מאוד, והם, אם בארוחה, הם לא פותחים בקבוק שעלה מינימום 2,000 שקל, אין להם ארוחה. התבאסו. למרות שאתה או אני כאחד, שאנשים שאני פשוט ראיתי איך אנשים
מוציאים, הם קונים, יש להם בבית מרתף ינות, או והם מוציאים, יגיד לך, הוא צריך יין של 40 שנה, עכשיו זה עולה, לא 1,000 ולא 2,000, יש ינות שמגיעים לעשרות אלפי שקלים ביותר, והם ישתו אותו בפסח. יין ששכב במרתף. עכשיו, עכשיו תראו, אני אומר, חכה, חכה עם קהלת, נחזור אליו, עוד רגע נחזור לקהלת. היין הוא, קודם כל שתדעו, קודם כל הם העירו פה הערות, אז אני חשוב לדבר על היין. היין הוא תיקון כל התיקונים שלך. אם אתה מבין שאתה מסב בארבע כוסות של גאולה, זאת אומרת שבארבע כוסות יין תמונה הגאולה. ארבע כוסות, בהסבה. תגיד לי, רגע, מה אתה מדבר, יין? הרי כל העניין של חובת, אתה יודע שאתה, נגיד אתה עכשיו לא עלינו באיזה מקום שזה, אם יש לך בקבוק יין ושלוש מצות, יצאת כדי חובת הפסח. יין ומצות יצאת. עכשיו, שתבינו, כי זה מה שצריך בשביל פסח. כל השאר זה בונוסי. וגם שתדעו, כל מה שנמצא שם בתוך ה... יש לזה סוד. ביצה, חזרת, כרפס, כל אחד זה שהוא סוג שבתוך האותיות יש בתהליך של הסיבוב הזה של עם ישראל במה שהוא עבר. ונגיד שכרפס זה זכר לאותו רעיון של כותונת פסים, שבגללה ירדנו למצרים. ו... יש בכל דבר, לא, אבל לא, זה לא השיעור כרגע, זה לא, זה אולי בשיעור הבא, בלי נדר. אבל אני רוצה לגוע קודם כל בעניין של של היין ושל הגאולה, כי זה חשוב. זאת אומרת, נמצא, עכשיו בואו נבין רגע, למה ליין, זאת אומרת, יש תהליך, הרי שהוא ההפך מכל שאר המשקאות, כמו שאמרנו קודם. קודם כל יש לו ברכה מיוחדת, הוא קודם כל מקדש, אין שום קידוש, שום שמחה בעולם. וכתוב, חז"ל אומרים, לא תוכל להגיע לשמחה בעולם. לא תוכל להגיע לשום שמחה בלי יין. היין ישמח לבב אנוש. היין, לא היין של היום, היין של היום זה מכה במוח. יעשה לך צרבות, יעשה לך סחרחורות. זה לא היין האמיתי. כי השתלטו עליו כמו שהשתלטו על המנידה, כי הם יודעים את הסודות הרוחניים שחיים עיקר פה בשם החלבן הקדוש מגלה לכם. שתלמדו שבתוך היין יש המון סודות. הכי סודות שיש בעולם, כי כתוב נכנס יין, יצא סוד. אם אתה תדע לשתות יין כמו שצריך, ולא להשתכר, ולא מסולפית, ולא כל הצרות האלה. זאת אומרת, היה חשוב, זאת אומרת, אני למשל, לפני שהתחילה כל המלחמה הזאת, דיברנו עם לירון, וזה, הוא מצא איזה יקב, אמרנו, תשמע, יקב, מה שנקרא, בוטיק הזה, שיבוא וייצר לנו יין לחגים, לשבתות, לחברים שלנו פה, שמי שרוצה, שיקח יין אמיתי. אתה טועם את היין, אתה רואה שהוא... אין לו צרבות, הוא עובר חלק בגרון. ניסינו לעשות את זה לא כל כך הצלחנו, כי המלחמות היו בדרך וגם צריך כסף, ואנשים לא עוזרים לנו בלשון המעטה. בקיצור, אז הדברים האלה די נתקעו, אבל הלוואי ונצליח לחזור אליהם. אז הוא אומר לך שהשמחה היא קודם כל, זאת אומרת, יש לך שני מעלות ביין. אחד, יצא סוד. כשאתה שותה יין, ורצו שתעשה את זה באמת עם בשר. עכשיו, כשאומרים בשר, תדעו שבשר של עוף זה לא בחזקת בשר. זה עולם אחר בגלגול של אותן נפשות שמותמנות בבשר עוף.
מאשר בבשר בקר או טלה. מה שהם עשו לנו פה, אנחנו היינו צריכים לאכול בשר של צון, של בהמה דקה. בעיקר של כבש. שבבשר של כבש פשוט יקרו אותו במצב שאין היד משגת. זאת אומרת, לקנות היום 4 צלעות עולה לך 200 שקל. זה מטורף. זה לא צריך להיות ככה. והשחיטה שלו יותר קלה משל בהמה. עכשיו, אני רואה שפה בצד השני, אז חייבים להבין את המערכת הזאת שאנחנו נמצאים בה. רק דקה, אני פשוט, ניתקו אותנו פה מהשידור, שנייה. אני משדר בשני המקומות דרך מפתח הגאולה, והם פשוט חוסמים את זה. שנייה. טוב, אני אחזור לזה אחר כך. אז העניין שלנו ביין, וגם איך לשתות אותו, ואיך לשתות אותו בליל הסדר, שאתה שותה אותו, כמו שאמרתי קודם, על מצעים, על קריות, בהסבה כבני מלאכים. זאת אומרת, זה לא רק לשתות יין, זה גם איך לשתות אותו, ואיך לשתות אותו רגע לפני הגאולה. והדברים האלה הם פשוט חייבים להיות הדברים שהחיות עוברות, זה גם חלק. תראו, אני רוצה רגע שתבינו מה שעכשיו אני אומר לכם. זאת מלחמה של, אני קיבלתי את השליחות הזאת להילחם בה מול המלחמה, זאת מלחמה רוחנית שתדעו. כל המלחמה היא מלחמה רוחנית. אתם מפחדים מטילים, מכתב"מים, מחרטות. המלחמה היא קודם כל רוחנית. יש עכשיו בשעות האלה, בלילות, בימים האלה, יש מישהו שקוראים לו חיים כהן החלבן, שהוא קיבל את מפתח הגאולה, והוא עושה מלחמה גדולה בשמיים. המלחמה הגדולה שלו בשמיים היא מלחמה רוחנית בין מלאכים. וכשאני פה מדבר איתכם, זה ממה שהוא נותן לי לדבר איתכם. וכל מה שאני מביא פה, זה, אתם חייבים להבין שזה נמצא במערכה שמלמעלה. אבל היא פה נקראת איתרותא דלתתא. זאת אומרת, היא חייבת להיות מלחמה פה למטה, בשביל שבשמיים יפעלו למתק את הדינים ולהאיץ לנו את הגאולה. ולכן הדברים האלה, אז בואו אני אסביר לכם. בצד הרוחני של הדברים, אנחנו נפגעים במה הם פוגעים בנו. אבל ברגע שעכשיו אני בא ועומד פה ומדבר מולכם, ערב טוב לענת היקרה. אני נוגע בנקודות הכי בעייתיות. הרי מי זה אותו שבתאי צבי? מי זה אותם אילומינצים? מי זה אותם רוטשי ילדים? מי הם? הם כולם רובם ככולם פועלים נגדנו רוחנית. כמו שאמרתי, המלחמה היא קודם כל רוחנית. וכשאנחנו מדברים, הרי אני יודע במה הם פוגעים בנו. יש 4 יסודות, שהיסודות האלה על אדמת ארץ ישראל חייבים להיות תיאורים ומתוארים. מה הם היסודות התיאורים והמתוארים? אווירה, האוויר של ארץ ישראל, הוא נקרא אוויר מחכים. עצם העובדה שאתה חי פה, צועד פה, הולך פה, נושם פה, אתה נהיה חכם מהאוויר.
מה הם עשו ברוחני? מרססים לך בכל מיני חומרים כימיים, בכל מיני מתכות בשביל לעצור את החמצן, בשביל לגרום לך להיות חולה, והצרה הכי צרורה לפגוע בך באוויר הרוחני המחכים של ארץ ישראל. ומי שקם היום בבוקר כמוני בארבע וחמש וראת או שמעת המטוסים, כי עכשיו הם גבוהים מדי, אז תגידו, איך אתם מעללים את הטייסים שבעצם אלו שמרססים אתכם? זה אותם טייסים. אז הם כאלה מעוללים? אני לא הבנתי כלום. לא הבנתי למה אתה מעלל את האוטו אוכל אחר תת אוויר הזאת. למה? מה זה נותן לך? הם אנשים טובים, מצוינים, לא כולם כאלה, הכל אני מקבל. אבל למה אתם משרתים? כשאתה עולה לאוויר ומרים את הכפתור, אתה לא מבין שאתה חונק את הילדים שלך ואת הילדים של בורא עולם על הדרך? כמה ניירות שתקבל מרוטש ילדים? ואיזה מעמד תקבל מרצדס ווילה ובאמריקה ו... מה אתה משכנע כשאתה הופך להיות רוצח על? רוצה להבין. אז זאת אומרת, האוויר של ארץ ישראל, השמיים הכחולים, הים הכחול, מזוהמים. הדבר השני אחרי האוויר זה מים. בשביל לצאת לגאולה ושפכתי עליכם מים טהורים. המים הטהורים שבבית המקדש שופכים, או במים טהורים, זה מה שצריך לשתות. והיום אתה שותה מים שהם בכלל אסורים לשתייה. מה שיש לך בברז זה מים שנקראים מים מותפלים, כשמם כן תפלים, הופכים אותך לחולה, זה רק נוזל שמדמה מים. אין בו, והוא יוצר לך את רוב המחלות שאתה מכיר. סקרת, עגבת, שאלת, בצקת, מתגת, קוקיסוס, פוסיסוס, בוטיסוס, סרטנים. כל השמות המאפנים שלהם נוצרים ממים מקולקלים וקלוקלים ומאוויר מזוהם. אתה נושם, מתחות, הולך לך עכשיו דבר נוסף. הוא פוגע לך בתדרים. תסתכלו, תיכנסו לדף הבית, אני מעלה שם כל הזמן חומרים. יושב על זה שעות, שתבינו, היום 10 שעות ישבתי, רק להעלות לכם חומרים מדויקים שיביאו לכם מומחים להסביר לך מה עושה ה-G5 שעכשיו הפיצו ותקעו לך בתוך הבית, בארונות החשמל שלך, במונה המים שלך. למה לעזאזל אתם שותקים? ואם אתה שותק, אז אני שואל למה לאלף עזאזל אתה רוצח? מה, אתה לא מבין שאתה שותק, אתה רוצח את עצמך, את אחיך, את בני דודיך, את המשפחה ואת השכנים? למה אתה שותק? רק חיים עיקר מדבר ועוד איזה כמה שמעתיקים אותו? אני לא מבין. למה אנשים לא מתייצבים? אומרים לך, תשמע, אני לא יכול לדבר כמוך, אני לא יכול, זה, קח 100,000 שקל, קח 10,000 שקל, לך תעבוד, אני משתתף. אתם לא עושים את זה. למה? למה אנשים לא משתתפים פיזית? למה אתם לא באים? אנחנו רוצים פה הנהגה, מנהיג, רוצים פה להילחם בצורה חוקית. אתה יכול לדרוש מהאפסים האלה שיושבים בחרטת בגץ, אם אתה כוח של מאות אלפים. אתה תתייצב לו שם למטה כשיהיה דיון 100,000 איש מקיפים. זה חוקי. ואתה תגיד לו, אני רוצה שעכשיו תוציא צו לעצור את כל המערכות G5 האלה שמסרטנים, פוגעים לך בפוריות, עושים לך מחלות. מה, אתם לא מבינים? קמת היום בבוקר, למה אתה צריך לקום לאובך שמטוסים ריססו עליך כל היום והלילה? למה אתה מסכים? זאת אומרת, כמה אני אצעק לכם? הרי לא ייפתח השכל, לא ייפתח. אומרים לכם, אתם 40 איש עכשיו צופים, 30, 20, 100, לא משנה כמה,
כל אחד ממכם שווה להביא 20 תורמים. אתם שומעים, זה החיים שלכם, לצרף אותם. אם יהיה לך עכשיו מיליונים בקופה, אתה יכול לעשות מהפכה. אבל אתם לא רוצים, באתם פה לקבל מידע, סבבה, שמעתי שיעור תורה, יאללה, מחר נמות. זאת שואה. ותדעו לכם, שכל אחד כזה ששמע והקשיב, יגיע לשמיים ביום שהוא יגיע. ישפט על כך. יגידו, שמעת את הבן אדם, אמר, רוצה להציל אתכם, למה לא תרמתם? למה לא תרמתם? למה לא קמתם? מה זה מה אני מציע? אני כל הזמן כותב, תצטרפו ברגע שיש לך, סיכמת, שיש לך מנהיג, אני לא מקבל פה הנהגות, אני מקבל צוות הנהגה. יש לך מנהיג, אתה הולך לפי הראש שלו. מה שדרשו ממך, שימו כסף, דמים. אני לא רוצה לשמוע סיפורים. אתה, אין לך כסף, יש לך מסעית, תתרום אותה. יש לך איזה, לא לי, לפעילות. כל דבר שאתה יכול לעזור, בעיקר צריך כסף, כי עם כסף קונים שטחי פרסום, עם כסף מקדמים. הנה, איפה חיים? חיים, אתה על הקו? תסביר לו כמה עולה קידום שיבואו 500,000 איש. תגיד לו, תרשום לו פה. איפה חיים? הוא נמצא? מה זה החשבון המפורסם? אני אסביר לכם רגע מה... לא יודע איפה בת שבע היום. הנה חיים פה. תגיד לו, תכתוב לו, בשביל להגיע ל-100,000 איש, כמה זה עולה? שאנחנו בדרך הטיקטוקים, דרך כל הקידומים בפיסטוק, להגיע ל-100,000 איש נקודתיים שיצטרפו אלינו. זאת אומרת, אתה יכול לכתוב, להסביר לו שזה עולה כך וכך אלפי שקלים. אז מה שאני מציע, איפה בת שבע? בת שבע לא, היא לא נכנסה עם הפרטי חשבון, אז רק רגע, בואו ננסה. אני פשוט לא עובד אצלי רק רגע. היא לא עובד אצלי הוואטסאפ. אני אבקש ממנה רגע. מה התשובה הזאת במדבר? אתה במדבר? אתה בעיר? טוב, בת שבע לא עונה. היא לא עלתה גם לשידור? רגע, לניסי, לחיים יש. חיים, תעלה את הזה. חיים, איפה ה... אני ביקשתי... שחיים יעשה לנו את זה באיזשהו משהו צבעוני, תשים את העניין הזה של איך תורמים. אני אסביר רגע, הנה מה שאני אומר לאמיליה או לכולם, אני רק רוצה רק שנבין דבר אחד. תראו, הצד שאתה נלחם איתו זה צד רוחני, קודם כל זה צד רוחני. הצד השני שאתה נלחם איתו זה צד מעשי. העולם הזה אשר ברא אלוהים לעשות. זה נקרא עולם העשייה. לא עולם המדבר ולא עולם הר סיני. כרגע זה בעולם העשייה. השם בוחן אותנו, כולנו, מה אנחנו עושים ובאיזה רצון אנחנו עושים בשביל להינצל. מי שמכיר אותי כבר 5 שנים, 10 שנים, פיזית מכירים אותי בערך 5 שנים, אני עובד גם קודם, שנים רבות לפני כן, וכל המטרה שלי בעולם הזה, להציל כמה שיותר אנשים. כשאתה או את מצטרף להצלה הזאת, אתה קודם כל מציל את עצמך. דבר שני, שלא תנזק בחשבון שמיים, יש ליהודי שתי מצוות, אחת צדקה שמצילה אותו ממוות, 2 מצוות, עכשיו זה מצוות מעשר. אם, לא אם, כאשר האלף איש שבטוח צופים, בטוח, ייתנו את המעשרות שלהם, של נשותיהם, של אחיהם ודודיהם,
והם יבינו שהקופה המרכזית הזאת שקופה והולכת רק בשביל להילחם. כשאני עומד פה ומדבר במשך השנים האלה, אני בסכנת חיים. בתיאוריה. אבל יש לנו פה הבטחה ושליחות מהחלבן, מבורא עולם. זאת אומרת, יש לנו את ההכשר להילחם בכל הזבלות האלה. וההכשר, כנסו רגע למה שנקרא סטורי, לדף בית. תסתכלו, תגוללו, תשבו עם עצמכם כמה שעות ותגוללו. תאמינו לי, אתם תלמדו את כל מה שקורה פה. בלי שאני יוציא את הגרון. למרות שהוצאת, יש אלפי שיעורים שאנחנו הוצאנו, לא יודע כמה. זאת אומרת שבשיעור אנחנו רק מזהירים, מלמדים אנשים איפה עושים לנו רע. וגם במלחמה הרוחנית, הכלים שאני נותן לכם, כשאנחנו מדברים על הגפן ועל היין, ועל מה צריך לעשות בליל הסדר, כי ליל הסדר זה זמן גאולה. זה זמן גאולה אם אתה תשתה יין של הבורא ולא יין של רוטש ילדים. לכן זה חשוב. והשיעור חשוב. זאת אומרת שאני שולח אותך לקנות יין בלי ביסולפית, ואומר לך איך לשתות אותו, ומה לכוון בראש, אתה בדרך לגאולה. אתה לא יודע אם תבוא הגאולה, כי אתה צריך את הזכויות של כולם, אבל אתה, כי קודם כל הגאולה היא פרטית ואישית. ואם הצלחת להביא לעצמך גאולה פרטית ואישית, הרי נגאלת. עכשיו תראו, הדברים האלה, עכשיו, העניין הזה, הרי מכת דם, שהוא שואל אותי, עכשיו, אני יודע שהכסף, כשאדם, אני הכי שונא לבקש ממישהו כסף, אני תמיד בצד של הנותנים, ולצערי, היום אני צריך להיות, לא בשבילי אני מבקש, לא בשבילי, בשבילכם. כי למה? אני יודע שבשוקת שבורה שאני נמצא בה, מי שלא מכיר אותי, אז הוא לא מבין מאיפה אני בא. אבל שיהיה לכם הבנה, אני הייתי מאלה שהיו בתוך הצד השני, שמכיר את משרד הביטחון מבפנים, מכיר את משרד ראש הממשלה מבפנים, מכיר את העיריות מבפנים, את השלטון מבפנים, ומכיר את המפלגות מבפנים, מכיר. יש מעט, אם יש בכלל עוד אנשים שעברו כל כך הרבה. מבין בתקשורת, מבין בתדרים, מבין בלוחמה אלקטרונית, בלוחמה כימית. מבין, השם נתן לנו שליחות, אז את רואה, תורמת ההבנה והתודעה והשידורים והשיעורים באים ללמד אתכם איפה תוקפים אתכם. אני אומר לחיים, תפרסם כמה פעמים את פרטי החשבון, אבל שיוחאי כותב פה, תעלה את זה כמה פעמים ש... אולי תהיה שעת רצון והתעוררות להעביר מעשרות, לשכנע את האחים, את הדודים, את השכנים, לעשות מגבית. ואתם תראו תוצאות. הנה חיים הוא אחראי על הפרויקט הזה של שיתופים. הוא עושה ומעלה ומחפש, נלחמים על כל בן אדם. שיכנס עוד אחד, שיבוא עוד בן אדם, יפתח טיפה את הראש. כי תדעו, ברגע, אומרים, יש משפט שהם משתמשים בו, שגפרור אחד קטן יכול להדליק יערות שלמים. גפרור אחד קטן. אז בוא נהיה הגפרור האחד קטן ונדליק את כל העולם כולו, כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים מהר ציון. אנחנו נמצאים בהר ציון, לא אף אחד אחר. לא כל הקופיקים המתחזים. חיים עיקר נמצא שם שנים. ואנחנו לא מחפשים זכויות. אנחנו מחפשים את ההצלה. אני רוצה לראות כאן מהפכה. תזכרו שאנשים קטנים עושים מהפכות גדולות. זה לא פתגם, זה לא סיסמה. אתה חי פה עם רוצחים. יש לך ראש ממשלה שרוצח אותך עם כל ה-120 חברים שלו, עם כל ראשי השב"כ, כל ראשי המוסד, כולם חלק מהסדר החולני החדש שבא לחטוף אותך, לרסק אותך. אתם עיוורים? אתם לא רואים את התעתועי קפצונים האלה?
הרי אם רצה השם להשמיד אותך, הוא צריך את טיראן? ויגע בערים וישנו, כשרצה להשמיד את עם ישראל ולהחריב לו את בית המקדש, הוא עשה את זה ככה. אתם לא מבינים שהעסק שלך הוא לא עם איראן, הוא לא עם הביוב, הוא לא עם החרטרונה, לא עם שואב, ולא... אלה כולם שליחה שטן. העסק שלך הוא עם בורא עולם, ושם ההידרדרות של עם ישראל, אבל הצעקה שלנו, שההידרדרות של עם ישראל, באה אך ורק מתוך ויראו אותנו המצרים. זאת אומרת, מה שאתה תגיד עכשיו בהגדה, תזכור, תשנן את זה, תגיד את זה בערב פסח. כשאתה אומר, תכף אני אסביר לך על ישראל. העניין הוא, כי הסיטרה, אני רק יענה, הסיטרה היא כוח שלטוני. אתה אומר 500,000 מתייצבים, מה אתה חושב שהוא? הוא כתוב עליו מלך כסיל וזקן. זאת אומרת, הוא, הסיטרה, הנחש הזה, הוא בעצם כבר עבר פה את הכל. הוא יודע שביום שיהיו 500,000 אנשים, הוא הפסיד את המערכת. הוא הפסיד את קיומו, והעולם יגיע לתיקונו. אז מה השם עשה? אתה לא כוחות לעצור לך כמה שיותר. אבל מה השם בוחן אותנו? עד כמה אתה תתמיד? עד מתי אתה לא תתייאש? שלוש, איזה כוחות? הרי תראה, אני יושב כאן ערב, כמעט ערב, מבקש, מדבר, מתחנן, מזהיר, מציל, עושה הכל כמו שנתן לי הבורא. אני לא נמצא פה מתוך רייטינג, אתה יודע, אני עולה בשעות לא שעות, אין לי שום מאחוריי שום גב, אני עומד על השקל, אני חי, אבל הקדוש ברוך הוא נותן לנו את המתנות. המתנות זה המילים, מילה זה אותיות יהלום. אני מחלק, לא אני, הקדוש ברוך הוא מעביר דרכי, יהלומים. מילה זה יהלום. אתה, שאתה הבנת ואתה תקרא את מה שחיים כותב ומה שחיים מדבר, אתה תבין שזה להציל אנשים. זה לא שום דבר אחר. ואם היו, אתה אומר לי 500,000, תביא לי 5 אנשים, לא 500,000. 5 ישראל, תביא לי 5. ואני אגיד לכם מה העניין שלכם. למה אני אומר את 5? כי מתוך ניסיון, מתוך כל השנה, השנים, התקופה, אני בטוח שבכוחות קטנים ומשולבים הצלחנו לעשות פה איזושהי מהפכה. היינו הראשונים שנקראו מתנגדי חיסולים. הכוח שהפעלנו אין בהר ציון, ואין בתפילות, ואין במעשים, ואין בפרסומים, בלי שקל. זאת אומרת, עם 100 שקלים. לא של תורמים, זה עוד היה לי כסף, הוצאתי מהבית. מכרתי והבאתי רק להציל עוד ועוד אנשים. עד כדי כך. כשבאתי בפעם הראשונה לדוב ברקוביץ', לרב, זיכרונו לברכה, הוא לא האמין לי. אמר לי, חיים, מה פתאום שחסלו פה אנשים? הוא היה גדול הלוחמים, אני צילמתי אותו לפני 15 שנה, שנלחמנו באילומינטים ובבבונים. אז הצלחנו להציל פה 1,000,000 איש. שלא יזריקו אפילו יותר. עכשיו, כי ככה השם רצה להציל רק את אלה, מה אני יכול לעשות? אבל זאת מלחמה. זאת הייתה מלחמה. כמה דברים עשו לנו? כמה דברים? כמה מעצרים? כמה נלחמו בנו בתוך המערכת? הנה, בת שבע, הגעת באיחור. פרסמים, את יכולה גם כן יחד עם הזה את ה... בקיצור, אני אומר, כן, דוב ברקוביץ' חוסל. הוא לא שמע לי. הוא נרצח על ידם. הוא לא שמע.
אמרתי לו, יש דברים שתעשה, יש דברים שלא תעשה. כי הוא התערבב איתם. הוא היה הולך ומופיע אצלהם, באוניברסיטות שלהם, ושם יושבים כל האילומינצים. אחד מהקטלנים שם, אמר, בוא נוריד אותו. אבל כשאני בזמנו חשפתי אותו לכל הסיפור הזה, אמרתי, תשמע, יש להם תוכנית להרעיל פה את העולם. עכשיו, הדברים שמגיעים לי, זה לא שאני יושב ואני... השם מוריד אותם, שתבינו, בשביל להזיר את האנשים. הדברים, ופה צריכים להבין, כשאמרתי לדבר קודם, אתה כרגע מותקף רוחנית ופיזית. הראשון, אתה מותקף בריסוסים באוויר. האוויר שלך מרוסס, המים שלך, בכל הפרמטרים שאתה שותה, הופכים אותך לחולה, את כולנו. הדבר השלישי זה המזון. המזון, האוכל, מאונדס, האוכל, לכל רבדיו, שלביו, הוא בעייתי. אז זאת אומרת, אז אמרנו, אוויר ש... והתדרים האלה באוויר, שבעצם גורמים לך בלי שאתה מודע למתקפה של לוחמה אלקטרונית, בה אתה מאבד את הפוריות שלך, אתה מפתח מחלות של נשימה, של שיעול, ואתה לא מבין שכל זה מגיע מהטלפון המשוכלל שאתה מחזיק ליד הראש, או שאתה מחזיק בכיס, או שאתה, יש לך ראוטר או ממיר בבית, או שהחברת חשמל שמה לך קורא מונים, או חברת המים. אז תבינו רגע שאנחנו במלחמה קיומית. אז עכשיו תשאל איך אנחנו חיים. איך אנחנו חיים? אז אומר לך, אילולי השם היה לנו. אילולי השם לא היה לנו. מי היה חי? השם הביא אותך פה לניסיון. הביא אותך פה שתבין שאתה בבעיה. אז אתה חי בניסי ניסים. ואתה פשוט אומר, אין בעל הנס מכיר בניסו. ככה אומרים חז"ל. זאת אומרת, מרוב ניסים שקורים לך, אתה לא מעריך את הנס בכלל. אתה אומר, תשמע, אתה שותה את המים הזה ולאלה שיש. ואתה נשאר עוד עומד על הרגליים. נכון, מציק לך, אתה חלש יותר. התדרים שאתה מותקף, אתה פתאום קשה לך לנשום, מוריד את החמצן באוויר. זה מתקפה אלקטרונית. איך אתה חי? איך אתה עומד? אתה קם בבוקר, 5 בבוקר, רואה את כל השמיים מגעילים, חומים, אדומים. אז אנחנו חיים בנס. אבל בשביל לקלוט את זה ולעודד, כי הוא אומר לך, אין בעל הנס, מכיר בכלל שעושים לו נס. אז עכשיו שתדעו, אנחנו בניסי ניסים נמצאים. עכשיו, שנוכל להבין רגע יותר את הנושא לרוחב ולעומק, אנחנו חוזרים רגע, אנחנו מותקפים. זאת אומרת, תקראו, ואחרי זה אני אסביר, תקראו, אני אומר, בזמנכם החופשי, תיכנסו, חיים עיקר, תגללו, תגללו. בדף הבית, ותראו, אני מביא שהכל נמצא מול העיניים של כולם. אבל כולם מעדיפים לשים רתיעה, לא לדעת ולא לשמוע. עכשיו, וזה חבל, זאת אומרת, גם אנשים שנאורים, שיש להם פתיחות, שיש להם דברים שהם רואים עולם, הם מבינים, הרי, אם עומד לך בלעם של היום, בלעם הזגג, והוא אומר לך ועושה על זה הרצאה ומכנס את האום ואת כל מי ששולט בעולם בכלכלה, והוא אומר לך, והוא לא היחידי, אני רוצה לחסל, להרוג ולהשמיד יותר ממחצית האוכלוסייה. ובשל כך, אני הולך ויוצר מגפה, ודרך הזריקות אני אשמיד אותם. כי כל ראשי הממשלה וכל ראשי משרדי המחלות הם בידיים שלי.
אני יצרן תרופות, אני יצרן מחשבים, אני מיליארדר, אני מדפיס את הכסף, אני נשלט על ידי רוטשי ילדים שמחזיקים את העולם, ואני רוצה לחסל את העולם. עכשיו זה התענוג שלי, אני סדיסט, אני נלחם בבורא עולם להראות לו שאני יותר חזק ממנו. ואז הוא באמת עושה את התוכנית הזאת. והתוכנית הזאת שמתקיימת, היא נמצאת, היא נמצאת בתוך הארץ שלך. אתה רואה שאנשים עומדים בתור לקבל את הזריקת סם המוות. ואם אתה מעיז להגיד להם שאתה לא שמה, או שאתה לא דוחה אותם, אז קודם כל מפטרים אותך מהעבודה, נוגעים לך בגוף, שוטרים מתנפלים עליך, במיוחד אם אתה ילד חרדי או ילדה חרדית, זורקים עליך רימוני אלם, רימוני רסס. שכחתם? אני לא. לא חיסול האנושות. מטרת העל ליצור שליטה. קודם כל, הוא אמר לך בריש גלי, לחסל 50% מהאוכלוסייה, בעולם, שבתוכם הוא מטמיע של חיסול עם ישראל, כמו שכל הצוררים עשו. מה החידוש, ישראל, מה החידוש? מה, אתה חושב, כאילו, שבאתי בהתחלה, לפני כמה שנים, תקפו אותי, בכותל, תלמידי ישיבה תקפו אותי. אומר לי, מה המטרה שלהם לחסל אותך? תגיד, אתה מטומטם, אתה בדפקטיות. אני אסביר לך תכף מה נותן לו, רק דקה. אתה לא רוצה לשמוע מה זה נותן לו? אתה לא רוצה להבין? בוא עכשיו ניקח את זה רגע, הרי זה חייב להיות לסיפור הזה, התחלה, אמצע וסוף. יש קבוצה של אנשים, אני אומר את זה בראשי פרקים, זה סיפור ארוך, אני לא אגע בו לעומק ולרוחב, אגע בו בראשי פרקים. קבוצה של אנשים שכבר השתלטה על העולם לפני כמה מאות שנה. היו בראשם שבתאי צביר, שם רשעים ירכב, משיח שקר שידע ואסף את כל חוכמות הסודות של פרעו, של הקבלה, של כל הסודות הכישופיים, ופעל דרכם. הפעילות דרכם בעצם השתלטות על העולם, שכמו שפרעו שלט על העולם, והוא אמר, אינני מכיר באלוהים. זאת אומרת, אני, לי יורי ואני עשיתי את עצמי, זאת אומרת, זה לא השתנה. זאת אומרת, אותו פרעו מופיע, הרי ידוע שיש פרעו אחד, פרעו שתיים, אז פרעו של היום קוראים לו מלך אנגליה, ביל גייטס או כל מיני כאלה. הם כולם שרשרת פרעונים. זאת אומרת שלפרעונים הם לא היה פרעו אחד, היו קודם כל כל כמה שנים פרעו, שהוא מלך העל, אבל מתחתיו היו צוות ההנהגה. צוות ההנהגה. אז עכשיו שים לב, הפרעו הזה לא השתנה. התורה מתקיימת כל רגע. זה שאתה בא בליל הסדר ומחייב אותו, כי בשעה הזאת הייתה יציאה ממצרים. בשעה הזאת, בשעתיים האלה של הלילה, הייתה יציאה ממצרים. כל שנה ושנה חוזר הפוטנציאל. חוזר הפוטנציאל של אותה שעה שהשם יכול לרדת הוא ולא מלאך, הוא ולא שליח לגאול אותך ולהוציא אותך ממצרים. השאלה, אם אתה לוקח את הדברים האלה למקום. עדיף שאני אומר למעיינה, שאדריכל, זאת אומרת, עדיף את השמות של הסבלות האלה, אני תמיד מוצא להם כינויים. אז עדיף לא לקרוא להם כי שם רשעים ירכב, הכוח שאתה משתמש בשם שלו זה כוח השטן. אז אותו פייק, אותו סבלה, אותו דפקט נקרא לו, שהוא אדריכל, אבל כל אלה אדריכלים שהיו, זאת אומרת, המלחמה שלהם מבבורא, לא מהיום, כבר משחר המציאות. עכשיו, תראו רגע לאן זה הולך. באותם אלפי שנים קיום העולם, זאת אומרת, קמו כל פעם אחד, נבוכדנצר השתלט על כל העולם. אחריו טיטוס ואחריו מלכות רומי ויוון, ויש לך מספיק שמות, לא רוצה לבטא את שמותיהם, נתתי מספיק שתי שמות שלא אוהב להשתמש בכזאת, נותן להם כוחות.
אז זאת אומרת, אתם יודעים מי הם אותם אנשים, זאת אומרת, ששלטו בתקופות אלו או אחרות, וכולם או רובם שלטו על העולם כולו, בראשם גם אותו חשברוש, שאנחנו יודעים ששלט ב-127 מדינות, ובמלכות שלו הוא גם מכריז על חיסולם של עם ישראל, יחד עם אמן. זאת אומרת, שני מלכים שהם מכריזים. עכשיו, אם אתה חושב לרגע שהאנשים האלה פסו מהעולם בגלל שתלו אותם, אז אתה טועה. זאת אומרת, אותו חשברוש מגיע היום, קוראים לו בלעם, קוראים לו... את כל השמות שאתה מכיר, לא רוצה להגיד אותם, כמו שהיא אמרה, הדפקט, והבלעם, והשבב, וכל הסבלות האלה שמצהירים שהם רוצים לחסל את העולם, וגם הם נמצאים פה בארץ. ראשי משרד המחלות, ראשי משרד הממשלה, כולם רוצים להשמיד אותך. אם לא הבנת שהביוב... וכל השאר, ואמר, אין ימין ושמאל באמת. אין איראן באמת. זאת אומרת, יש ארץ שקוראים לה איראן, אבל אתם יודעים מה יש באיראן? שליטה מקסימלית. הרי מה מנסה לעשות אותו אחד? הוא, הרי אמרנו, אותו בלעם, אותו פרעו של היום, מה הוא מנסה לעשות? את מה שניסו לעשות אבות אבותיו? מה הם ניסו לעשות? הם מנסים לעשות כל רגע. קודם כל, הרי הם שליחים, כשהפועל יוצא, כשאומר יצחק בברכה לאסף שבוכה לו, שגנבו לו את הברכה. הוא אומר לו, כאשר תריד, הוא פירק תעולו. תריד, זה אומר ככה. כאשר תרדה בו, פירקת הוא לא, כי הוא התייאש. או כאשר תריד, כאשר הוא ירד מהתורה שלו, אתה יכול להשתלט עליו. ואנחנו נמצאים עכשיו בתקופה שקבעו חכמים ואמרו ככה. לא נשאר לגאולה, אלא הוצאת פתרון שיעבוד גלויות. אנחנו משועבדים לגלויות של עצמנו. מה זה שיבוד גלויות? ברגע שאתה נתת באמצעות המחלוקות הפנימיות, באמצעות הפירוד שהוא יצר לך אותו, זאת אומרת, כמו שכתבת, אני צור פירוד, כי הוא אומר, למה? מה העניין של הפירוד? אחד מחוקי השלטון הפרעוניים והבינלאומיים, הפרד ומשול. כשאתה מצליח להפריד ביניהם, אתה יכול למשול בהם, אתה יכול, כמו שאומר אמן, ישנו עם מפוזר ומפורד בין כל עמים, ואין שווה למלך להחזיקם. בקיצור, אז הדברים האלה חייבים להיות בתוך התובנה שכשאנחנו מפורדים, ומפורזים, זאת אומרת, אנחנו בעצם לא יכולים להגיע לשלמות של עצמנו, כי רבות המחלוקות והחוסר אחדות, שאלת קודם עם איך מגיעים 500,000, הרי תראה, קח אותי כדוגמה, אני מדבר מול אנשים, הדיבור מול אנשים הוא בעצם, אתה מראה להם את הסכנות הנשקפות שלהם ואיך שולטים בהם. ואתה עושה את זה נגד כל הסיכויים. ואז הם שולחים לך סוכנים ותופרים לך תיקים. אבל הקדוש ברוך הוא שומר ומגן והתורה היא מצילה ומגינה. אנחנו מזכים את הרבים בסופו של עניין. מלמדים תורה. תורה קצת מסוג אחר. מסוג שחסר. אני יודע שאני הולך היום ועושה הרצאות בכל מיני מקומות לתלמידי חכמים. אז הם ניגשים אליי בסוף ואומרים לי, מאיפה אתה מביא את זה? הוא אומר, זה כי אני לא משבח את עצמי כי אני פה עושה רק שליחות ואין הדבילים יוצאות מפי, אני רק צינור. ואני רואה את התגובות של האנשים. ואתם יכולים להיות, גם אתם מי שמבין קצת תורה,
יכול להבין שיש פה דברים שהם קצת לא נמצאים בשגרה. לא, לא כל העולם יודע, כי קודם כל יש כמה דברים שחייבים להבין. רוב האנשים נמצאים בתוך תודעה. את התודעה הזאת שתלו להם. גם האנשים שנמצאים פה, בחלקם או ברובם, הם לא מצליחים להבין. איך אני יודע שהם לא מצליחים להבין? איך אמרת? הם לא מתייצבים. אילו היו באים, נגיד, כולם להר ציון, או אילו היו באים תורמים על בסיס קבוע, זאת אומרת שמבינים את החשיבות של העבודה שאני עושה. מתנדבים, אומרים, תשמע, איזה עזרה אתה צריך? אני יכול לעזור לך פה, אני יכול לעזור לך שם, אני מבין במחשבים, אני מבין בזה, אני יכול לעזור לך. עכשיו תראו, הקדוש ברוך הוא בעצם מנהל פה מערכה שהכל כתוב בה ומכתוב בה. זאת אומרת, תדעו שהרי אומר עכשיו, כמו שאומר בקהלת, מה שהיה הוא שיהיה. זאת אומרת, אתה יכול להבין מהמשפט הזה שאין חדש תחת השמש. זאת אומרת, כל מה שאתה עכשיו חושב שאתה מגלה, הוא כבר היה פה קודם. למה ממציא, נגיד, מה, הוא לא נקרא, או שהוא נקרא ממציא, או שנקרא בעל תגלית. זאת אומרת, מה זה המגלה ומה זה הממציא? ממציא משורש מצא. הוא מצא משהו שכבר היה פה. זאת אומרת, התגלית, הוא גילה משהו שכבר היה פה, רק הוא לא היה מוסתר. זאת אומרת, אז כל הדברים האלה שנמצאים, בתוך הלמידה או ההבנה והתובנה של כולנו כבר היו פה. אין חדש תחת השמש. זאת אומרת, עכשיו, במשחק הזה, בגלגול שאתה או כולנו נמצאים, צריכים להבין, זה הגלגול הקשה, ועלינו אמרו חז"ל, גלגול הכי קשה בעולם. אתם יודעים למה? אתם יודעים למה אנשים לא מתאחדים? כי יש פה שילוב של הדורות הכי הכי חזקים שהיו פה. כל האנשים שסביבנו זה מדור נמרוד שמרד בבורא עולם, שבנה את הפירמידה הכי גדולה בעולם. זה מגדל בבל. הדבר השני זה דור המבול, והדבר שהיה חכם מאוד. הדבר השלישי זה דור של סדום. ואיתם התקבצו דורות של מצרים, נו, אז אמרת הכל, מה זה לא כזה פשוט, מה זה לא, אז אם הכל מהשם, הכל זה ברור שהוא מהשם, תקשיב עד הסוף. אז כל הדורות האלה של הפרעונים, של המצטגננים, של פרעה, של הערב רב, של מי זה הערב רב? כל המחשפים. כל אלה ירדו בדור הזה שכולנו נמצאים בו. אז מצד אחד שתבין, אם יש לך את הזכות להיות בדור הזה, זאת אומרת שאתה מישהו או משהו מיוחד, כי הוא הוריד את הכי בעייתיים ואת הכי מובחרים לעולם הזה. אז זאת אומרת שכל העסק הזה נמצא פה עכשיו לתיקון הסופי, גמר תיקון. העולם הלך קלקל תיקן, קלקל, קלקל תיקן, קלקל תיקן, ועל זה הדרך. אבל מה קרה? הגענו עכשיו לנקודה שכל המבחן שלך הוא מבחן הדעת. הבלבול כל כך גדול, והרעיון שעומד מאחורי הבלבול הגדול, הוא בעצם תובנה והבנה של, אתה חייב ללמוד, אל תעשה חשבונות, כמו שהוא כתב לי קודם, של בורא עולם. תפסיק לחשוב מה חושב בורא עולם, זה לא מעניין. זה לא מעניין אותך מה הוא חושב. זו התשובה שהוא ענה לאדם הראשון. אמר האדם הראשון, תגיד,
אתה כתבת את הכל בספר כבר קודם. זאת אומרת, כתוב, והארץ הייתה. קרי, הארץ הייתה. זה שהייתה טוב, אבל היא הייתה פה כבר קודם. זאת אומרת שאתה ידעת שאני אחטא. אז למה אתה תן לי לחטוא? הקדוש ברוך הוא שתק. ברגע שהוא שתק, שתיקה כמוה כהודעה. כי אתה, אומרך, במופלא ממך, אל תדרוש. אל תחשוב עכשיו חשבונות שמיים. שמו אותך פה על התיאטרון הזה, על הבמה הזאת של החיים, תיקח את התובנות שלך כעם ישראל, כאחד שקיבל יותר מכל השאר. התפקיד שלך או שלך למרכז כוח עצום, כוח אלוקי שאתה חלק ממנו, מהראש, שהיה מצוי באדם הראשון, והוא מחלך תוביל את כל הגוף. אבל תהיה לך בעיה גדולה. תהיה לך בעיה עצומה בלהוביל את העולם לתיקון שלו. למה? כי שמתי פה מלאך, לוויתן נחש בריח. זאת אומרת, שמתי פה כוח עצום ביותר, שהאתגר שלך או שלנו הוא פשוט לנצח אותו. וזה לא מלחמת כוח, זאת מלחמת רוח. יש בה גם כוח, אבל לא בכוח השם, לא בסיבוב הזה. בסיבוב הזה של המערכה, זאת מלחמה רוחנית. זה קודם כל מול מלחמה על הדעת. מלחמה על התובנות שאתה, מתוך מה שאתה לומד, מתוך מה שאתה... הרי לא הגעת לשיעור הזה סתם. וכל מה שאתה עובר ברצף החוויות שלך בחיים, או שלך בחיים, הם רצף חוויות שצריכות תיקון. גם אם הכל נראה בסדר, הם צריכות תיקון, כי עובדה שלא הגעת לשלם. ולשם כך מגיע חג הפסח. חג הפסח, אמרנו קודם, ואני עכשיו ישלים את העניין, אמרנו שכל שנה ושנה קיים בסוף הסיבוב, במיוחד בשנה שנתנו בסימנים, שאומרנו שנה מעוברת, שנה של אחרי שמיטה, שנה שהכל מתחיל באושנה רבה, ואתה ראית שהתחיל באושנה רבה, בסוכות. זאת אומרת, אם תיקח את כל רצף האירועים ורצף החוויות ורצף העובדות שמצטלבות עם שאר דברי הנביאים, במיוחד אלה שעסקו בתקופה האחרונה, וגם שם צריך לדעת לפרש את זה רוחנית, כשאתה בא ואומר על גוג, לך אל גוג ארץ המגוג, אתה מתייחס על זה כאילו זה איזשהו ארץ ואיזשהו אומה שהשם שלה מופיע, זאת אומרת, הוא בראשית מופיע גוג. אבל כשאתה מבין שבעצם המלחמה היא רוחנית, ואני העליתי את הפירושים האלה כבר כמה פעמים, היא רחוקה מאוד ממה שלימדו אותך, מה שלומדים אותך, כי שם זה השחת הדעת. והעניין הוא, זה פירוק עול. ברגע שפרעו, כשמגיע אליו משה, אני אענה לו רגע, כשפרעו יושב, תחשבו רגע, זה קשור לשיעור, אבל כשפרעו יושב על כיסא מלכותו, מגיע אליו משה ואהרון, הוא אומר להם, תגיד, מה חסר לכם בחיים? תגידו, מה באתם בלבל לי את הראש? זה בערך התשובות של פרעה. אתם רוצים שנעבור תשובה תשובה? לכו לסבלותיכם, מה באתם לפה בכלל? כולם פה עבדים. ואז כשאתה הולך ושואל את השאלה הזאת, למה הרשעים רוצים להילחם? אז זה לא הרשע רוצה להילחם, אתה עוד פעם שואל שאלה שאתה לא מבין את השיעור. הרי אומר אדוני בורא עולם למשה, לך, לך אל פרעה. אבל תדע, אנוכי השם, אני קשיתי את ליבו, אין פה פרעו בפני עצמו. הוא שם לך את הפרעו הזה, שהוא אותיות ההפרעה,
תנצח את האתגר הגדול שגם עכשיו נמצא בגלגול שכולנו נמצאים. ואתה צריך להבין דבר ראשון, אין כאן שום רשות מקבילה. שום רשות שנייה. בעצם זה שהקדוש ברוך הוא אומר לך, אני שמתי את פרעה, אני נתתי לו להיות המלך על כל העבדים. אני כבר אומר את זה 400 שנה לפני, כשהוא נפגש עם... לא נולדו עם ישראל. נפגש הקדוש ברוך הוא בברית בין הבתרים עם אברהם ואומר לו, גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועינום ועבדום 400 שנה. זאת אומרת שהעתיד ידוע לפניו. זאת אומרת שהכל מסוכם, אבל אתה לא נולדת בכלל. מה אתה מתעניין? זה מעניין אותך? אתה אמרנו, לא עושה חישובי שמיים. זה, אתה יודע, יש לך, למשל, חזקיה, אמור היה להיות נביא. הוא אומר לו, תשמע, אני לא נביא, משיח. מלך חזקיה הגדול שהיה, נכד של דוד המלך. היה צריך, הוא גרם לכל החיילות האלה להימחק, הלכו לישון ולא קם. ומיליונים, מדובר על מיליונים של ראשי גיסות. אז הנה, אמרת את התשובה. אחרי כן יצאו ברכוש גדול. הקדוש ברוך הוא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות. מה זה לזכות? לקחת את הנשמה ולזכך אותה, ולזכך אותה, ולזכך אותה כמו שמן זית, שאיתו אתה מאיר את המנורה, ואז יאירו שבעת קני המנורה. מה הם שבעת קני המנורה? זה הפנים שלך, זה העיניים שלך, אוזניים שלך. אתה כעם ישראל, אתה המנורה, אתה צריך להאיר את העולם מתוך השמן זית הפנימי והטהור שבך. עכשיו הוא אומר לך, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות, לזכך, לזכך אותך כמו שדופקים בזית. וקודשים אותו עד שיצא מנו השמן היפה הזה, הטוב הזה, חייבים לזכך. אז אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, מה הוא עשה? לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. כמה שיותר תדבר דברי תורה. אתה עכשיו ישבת בשיעור ליל שישי, אין לך מושג כמה עכשיו השעתון שלך, השכר שלך על השעות האלה שישבת והקשבת. למה? כי זה נגד הטבע. היום הרי הם הגיעו למצב שתכנתו את המוחות סבלנות של טיק טוק. טיק וטק נגמר הסבלנות. זאת אומרת, אם תראה שידור מעל שתי דקות והחזקת מעמד, זאת אומרת את הגיבור היום. זאת אומרת, אם עשית את זה בליל שישי ובתוך זה שיש לך לפני שבת ולפני פסח וישבת והקשבת והקשבת, זאת אומרת, יש לך שכר עצום בשמיים. שכר שאתה לא מבין אותו בכלל. עכשיו, אז אתה מבין שהשם רצה להטיב איתנו עם העם שלו. אז שואלים, אומרים, שמע, אני רציתי להטיב. אומרים גם חז"ל, שואלים שאלות, אומרים, שמע, אז למה הוא מציק לנו? כי הוא אומר, שמע, הם לא מקיימים את התורה. הם לא עומדים בקריטריונים הבסיסיים של קיום תורה. אז תגידו, יש תירוצים, יש הסברים. תגידו, שמע, לא יכולתי, או לא, זאת אומרת, אני תינוק שנשבע, כל מיני טענות כאלה שנמצאות, שחלקם אמת, חלקם פחות, אבל הוא נותן לך תמיד את הזכות, את הרעיון, אומר לך, שובו אליי. זאת אומרת, כשאחרי ש... הרי אם הבנת שהמטרה שכל מה שתבין זה שאתה לא מבין כלום, אז קודם כל תבין שאתה לא מבין כלום. אבל מה שאתה כן יכול להבין, לפחות הבסיס, את היסודות שאיתם אתה מתקדם בחיים. אז היסוד שלך בחיים עכשיו בתקופה הזאת, בזמן הזה, בימים האלה, היא בעצם להבין, עכשיו אתה נמצא לפני פסח, אז תיכנס לפחות, תחדד, תגיע למהות. מהי המהות? אז בואו עכשיו ניגע רגע בפסח, כי הזמן כבר מתקצר. אנחנו נתנו את השיעור ב-10, עכשיו כבר עוד מעט אחד. אז עכשיו תראו, ובואו נביא את זה רגע. אז אמרנו שאני חוזר רגע לפסח ולרעיון שתמון בו. אז אמרנו שהחג נקרא חג מלשון הסיבוב מקצה לקצה. מקצה לקצה זה בעצם שהצלחת להגיע לסוף השנה. עכשיו השאלה עכשיו, איך אתה מגיע לפסח? אם אתה מגיע עייף, שבור, עצוץ,
עבד, עבד למשכנתה, עבד לרצונות שלך, עבד לתאוות שלך, עבד לניקיונות שלך, שלך. כל אלה זה עבדות. זה לא המקום שלך. אתה צריך לצאת משם. והיציאה הראשונה היא קודם כל רצון לצאת. ממצרים יצאו רק חמישית, ככה כתוב. חמושים יצאו. עכשיו, כל הרעיון שאם הגעת לסיבוב הזה, לניסן עכשיו, אז השאלה איך הגעת? הרי אמרנו, כשאתה לוקח, לא, החירות היא לא שם מהדעת, החירות היא שיעבוד מלכויות שיושב לך על הברית. אתה היום משועבד לכל המלכויות שיש, אתה משועבד לסינים, אתה משועבד לאמריקאים, לצרפתים, אל תחשוב, אין לך פה שום שלטון, הכל בלוף. אתה לא שולט בכלום, הם שולטים עליך, עושים ממך מה שאתה רוצ, מה שהם רוצים, הם מענים אותך, מעבידים אותך. גם יגידו לך שהעבדות של היום זה יושב במשרד הייטק. אותו בחור, אותה בחורה צעירה שיושבת מהבוקר עד הלילה, ונותנים לה רכב חדש בחנייה, אבל היא אפילו לא תיסע איתו לשום מקום, כי היא כל היום במשרד בשביל להצדיק את העבדות שלה. זאת אומרת, כל כוכבי הייטק שעשו אקזיטים או לא אקזיטים, הם עבדים של כל מה שהם עושים. אין כאן היום בני חורין. אף אחד פה, גם אם יש לך מפעל ומסגשג, אתה יכול להיות בן חורין מהמפעל, שאל אותי, יש שם התבוטט, המפעל יגנבו לך אותו. זאת אומרת, אתה חייב להיות כל הזמן שם, כל היום בעבדות. וזה לא המקום שלך. אתה צריך להיות רועה צאן. עכשיו תראו. אני אומר ליאנה, תיכנסי לתחילת השיעור. טוב, תראו. הגעת לפסח, אמרנו, גמרת סיבוב. עכשיו, איך עושים סיבוב? כשאתה הגעת, אתה אומרים שיש ברגלים, יש מצווה שקוראים לה עלייה לרגל. מה זה עלייה לרגל? אתה עולה לרגל, הרגל זה שם של כינוי לחג. אבל זה לא שם. כשאתה או את עושים את הסיבוב המתיש הזה של שנה שלמה, אתה צריך לעלות, לעלות על עצמך, להתנקות מכל מה שהיה לך שנה שעברה, אם חזרת או חזרת עוד פעם לניקיונות ולשיגונות ולטרפת. ולא נכנסת לניקיון הפנימי, האישי שלך או שלך בתוך עצמך. מה הצלחת לנקות? לנקות זה מלשון לחדש, להוציא את כל הקרונות שאתה סוחב איתך כבר 2000 שנה. עכשיו, כשאתה עולה עם הרגל באותה חוגה, באותו סיבוב, אתה עומד ועומד ורוצה לראות רגע. אם חזרת ועבר החג, וחזרת לעוד חוגה, מעדת. מעידה נקרא מועד. איך מועדים? ברגל. ברגל, מישהו שם לך רגל או אתה לעצמך. ואז ברגל הגעת למעידה. ואז מנחמים אותך, אומרים לך, תשמע, מעדת, לא נורא, יש לך עוד סיבוב. אז תמעד לשמחה. אני מציע לכם לא להגיד מועדים לשמחה.
כי בעצם זה גם השרשה של איזושהי השלמה עם מציאות שלא ניגאל. תמעד, אבל תשאר בשמחה, תשמח בזה שאתה מעדת. אבל תדע לך שבאמצעות שני הדברים שיש לך, ששניהם במילה פסח קשורים אחד לפה שלך, אחד לרגליים שלך. בפסח, אם הפה שלך סך נכון, אז ניצחת. ואם הפה שלך לא סך נכון, הפכת לפיסח. פיסח זה לא רק שהוא מעד ברגל, הוא גם נשאר נכה וצולע. פיסח זה צולע. זאת אומרת שכל המהות נמצאת בתוך האותיות. זאת אומרת שהמועדים אי אפשר למעוד לשמחה, כי הנפילה קשה. איך אומרים? נפל על הפנים. נפלת על הפנים. ועכשיו הנפילה, לך תצא ממנה, אתה לא יכול ליישר את הרגל שנשברה. זאת אומרת שלא הצלחת להגיע לתכלית, ויש לך עוד 7 שנים להסתובב פה עד לשנת השמיטה הבאה. אז כדאי מאוד לבקש את הגאולה עכשיו. הגאולה האמיתית היא נמצאת בזה שניקית פנימה בפנים את מה שאתה יכול למצות. העניין של חמץ ומצה זה מי שהחמיץ את ההזדמנות. הייתה לך הזדמנות, יש לכולנו כרגע יומיים למצות את ההזדמנות. אם עם ישראל לא יגיע מותש ושבור מפורק לליל הסדר וישב כמו מלך ויגיד אני רוצה להיגאל, אני חייב לקום ולהיגאל באופן פרטי ולגאול איתי את כל העם הזה. כי קצנו, אמרנו קץ זה גם סוף וגם להתעורר. אז אנחנו קצנו בתור, רוצים יקיצה, רוצים להקיץ. ובשביל להקיץ אתה חייב להבין שאסור לך להחמיץ הזדמנות. ההחמצה היא בין ההחמצה לבין המיצוי. האם מיצית? האם מיצית? זאת אומרת, אם מיצית או מיצית, זאת אומרת שמצאת. ואם מצאת, אז מה מצאת? מצאת את המצא, את המיצוי הפנימי, העולמי, האישי שלך ושל העם שלך. כי המיצוי הוא בעצם, ככה נקראת המצא, למצות. אתה קורא לזה מצות. ואל תגיד מצות, כי בתוך איך ממצאים? תוך כדי מצוות. מה המצוות שהוא קרא לך, כתב לך? הוא אומר לך, תראה, יש לך תרי"ג מצוות. יש היום מצוות שאתה לא יכול לקיים, כי אין בית מקדש, אבל יש מצוות שאתה בהחלט יכול לקיים. לשמור שבת, לאהוב, לא לדבר לשון הרע, לשמוח, זה מצווה. עכשיו, כל הדברים האלה, בתוך כל הסבב הזה של החוגה השנתית שלך, או הרב שנתית שלך, שלא מצית, אז החמצת. כאילו העניין של חמץ ומצא, זה השאלה אם אתה מצליח למצות את הפוטנציאל שקיים בך, או שאתה מחמיץ אותו ותחכה לעוד סיבוב של שנה או 7 שנים קדימה, עד שתגיע לשמיטה, שגם במילה שמיטה, זה סוף סוף הוא אומר לך, תשמע, אם הגעת 7 שנים בשנה השמינית, תשמוט כבר, מה זה לשמוט, אתם יודעים? לשמוט זה לא לעזוב או להניח, לשמוט זה ככה, עוזבים, טק, עוזבים, שמעתתי, לא מעניין אותי יותר, לא מעניין אותי, שמעתתי, הבנתי, שמעתתי. כשאתה שומט, הגעת לשנה של השמיטה, והגעת לדברים האלה של יובל שנים, שבעצם הדבר הזה שמביא אותך לאותו סיכום של גאולה, הוא נמצא בתוך הסוד הזה של היובל. כי איפה שפוגשת את בועז, רות, ושמה זה בשנת היובל, שמה תמונה הפוטנציאל
של תמון הפוטנציאל של הגאולה. ובשביל, כמו שאתה אומר, כי זה עולם העשייה. עכשיו, העולם העשייה שלך הוא ברובו בפה הסך. הפה שיודע להשיח, זאת אומרת, הרי היום התובנות שלך, החיים שלך, הנה מה שקורה עכשיו, הסחות דעת. אתה מבין שאתה מוסך דעת, אתה כל היום מתעסק בקפצונים, בזיקוקים והזיקוקיות, בטילים, בכתבמים, ואתה שוכח שבינתיים אתה מוקרן. אתה שוכח שבינתיים אתה מרוסס, אתה בינתיים שוכח שמעבירים חוקים, אתה שוכח שהמים מורלים, אתה שוכח את כל הצרות שלך ומתעסק בהפחדות של הביוב המאפן הזה שלפני, הכניס אותך לגל התמתמת, אחרי זה לגל החולאים, אחר כך לגל הכתבאמים, ולך תדע עוד איזה גל הוא יש לו בדרך. מרוב גלים אתם שוכחים פשוט הזיכרון, פשוט מוחקים לכם אותו, אומרים לכם תראו, זה הדברים שפה מבחן המציאות של כל אחד ואחד. מציאות, זה אין מילה כזאת. זה רק פה הפכו אותה ל... כי יש מילה מציאות בעברית. והמציאות הוא בעצם למצוא. למצוא זה קרוב למיצוי. עכשיו, מה זה למצוא? הרי אומרים שכשיבוא, תבוא הגאולה, אז יבוא לבן אדם כמוצא מציאה. ולצד אחר, כעקיצה, עקיצת הקרב. זאת אומרת, יש כאלה שיעקצו, זאת אומרת, שיגיע הקץ שלהם, יקבלו את הגאולה בעקיצה, יזדעזעו, כואב, הרי, ולמה כתוב שזה שניהם כמוצא מציאה? זאת אומרת, כשאתה יצא, זאת אומרת, זה יגיע בהפתעה יותר נכון, זה שמוצא מציאה, כשאתה יוצא עכשיו מהבית, עכשיו בוא ניקח כל אחד ואחת מאיתנו, יוצאתם מהבית, אתה עכשיו תלך, מה אתה ידעת שאתה הולך למצוא עכשיו איזה חבילה עם יהלומים שאין לה דורש? אתה לא ידעת. מצאת מציא, זה נקרא מציא הפתעה. אז זאת שואה, מצאתי, סקיתי עם יהלומים. והשני, הוא חשב שהקרב יעקוץ אותו, הלך לאיזה בית מלון, בא הקרב, דפק בו, שהוא הלך ברחוב, היה לו באוטו. זאת אומרת, שתיהם בא להם בהפתעה. אבל יש שני סוגים של אנשים. יש שלא יהיו מוכנים, יקבלו הקיצה. כל היום עסוקים בלנסוע לדובאי ולחשוב על כל החרטות, ולשון הרע ותאוות. ויש אחד שמחכה, באמת מחכה, אומר, אני רוצה להגיע למיצוי. את כל מה שהחמצתי, אבא די. אני רוצה להתיישר, אני רוצה למצות. אני רוצה שהמציאה הזאת תהיה של שק יהלומים שאיתו אני בעצם בונה עולם חדש. ולכן אתה צריך להיות, אמרנו, הגאולה היא קודם כל שתדעו, היא פרטית ואישית, ואתה חייב להיות בתוך אותה גאולה פרטית ואישית, כאילו היא שלך, כאילו אתה חייב לראות את אדם כל יום ויום, כאילו הוא בשבילו העולם נברא. בכל יום ויום שבשבילו הקדוש ברוך הוא רוצה אותו במצרים. גם אליהו, כשאליהו מגיע, הוא מגיע תמיד בהפתעה. זאת אומרת, ההפתעה זה סוג של מציאה. מצא מציאה. והדברים האלה של למצוא, זה קודם כל לחפש, לא? אז אם אתה מחפש אוצרות, תקנה מכשיר כזה שהם גלי מתכות. תתחיל לחפש אוצרות. אולי תמצא. אז עכשיו, הרעיון של אותו מיצוי, של אותו זמן שבו ניתן למצות, זה עכשיו, יומיים שבאים. אז אנחנו... הרי אמרנו, כמו שהוא אומר, שהתחלנו את השיעור, אתה רוצה לשתות עם אליהו את כוס היין של הגאולה. והגאולה מוסתרת בתוך יין ובתוך לחם. למה? כי יין, הרי עץ הדעת,
טוב ורע. יש בו ארבעה דברים, אמרנו. עץ, דעת, טוב ורע. הטוב והרע, העץ האמיתי של עץ הדעת, הוא חלקו חיטה וחלקו גפן. והתיקון של שניהם בכוסות, באסבה ובתמצית המצה, הוא התיקון של הלחם, לחם מלשון להלחים, לחבר, והוא גם אותם, הוא קיעה לחם, אותיות מלחמה. ובבית המקדש היה לחם הפנים, שהיה לחם פלאי, לחם הפוך מכל היגיון. עכשיו, העניין, למה הוא הפוך? כי, למה הוא נקרא לחם הפנים? הפלא הגדול בלחם הפנים, שבפנים הוא היה קשה, ובחוץ הוא רך, ההפך מהיום. להראות לך שהמיצוי הפנימי שבתוך הפייה של בורא עולם, הלחם הוא הפוך ממשהו היום. החלק הקשה הוא בפנים, החלק הרך הוא בחוץ. עוד לא ראיתם לחם כזה, מי שהיה בבית המקדש ראה. אנחנו צריכים שבעצם, שהשבוע ניפגש בבית המקדש, נשתה שם את הכוסות. ותדעו שהכל יכול לקרות בשניות, בדקות. כמו שקמת מוצאי שבת ואמרו לך, גל של מאות כתבמים בדרך אליך הביתה. נגיד שהיו 1,000 טילים. לא היו 1,000, היו 500. אז 500 מוקדים היו נפגעים. תגידו, יש 200,000 נפגעים שנמצאים עכשיו מחוץ לבית. יש עשרות אלפי חיילים בלי רגליים וידיים. אז מה זה 500 כתבמים? אם יש לך אלפים שמתים, אתה מתחיל לפחד, אולי זה יגיע אליי. ואז אתה יושב בממד, והביציות רועדות לך, אבל עובדים עליך. אמרו לך בליל הסדר לפני 3 שנים, אל תצא מהבית כי החיידק הטורף, הווירוס שלא קיים, מגיע בדיוק בטוקסידו בחג. אל תצא מהבית, זה חיבור בין בני אנוש יהודיים שנפגשים בליל הסדר. שכחתם את הטמטמת, אז עכשיו עוד פעם הכניסו אותך לממד. ולפני מלחמת המפרץ אמרו לך, לא סתם שב בממד, באיזה, שים לעצמך מסכה עם פילטר ועם עיניים מפחידות, ואם אתה לא נושם אז תמות, כי זה התקפה כימית. לא ששכחת את הפילטר, שאנשים מתו לפתוח את הפילטר. אבל לא שלקחו את המזרק להקדים לך את הזריקה למכה. זאת אומרת שבכל דור ודור קמים עלינו לחלותינו. אתה צריך להבין למה קמים עלינו לחלותינו, אתה יודע למה? אני אמרתי את זה בעבר ועשינו את זה כמה שיעורים, אבל אני אדגיש את זה עוד פעם. שבכל דור ודור קמים עלינו לחלותינו. אלא, תשים לב מה אתה אומר, תשימי לב מה את אומרת. אלא שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו. עוד פעם את הפזמון, תקשיבו טוב למילים. אלא שבכל דור ודור קמים עלינו לחלותינו. אז מה קורה כאן? שבכל דור ודור קמים, למה קמים עלינו לחלותינו? תקשיבו טוב למה שאתם שרים, זה הכל נמצא פה במילים. ששם לא אחד בלבד עמד עלינו לך לא אותנו. בגלל שאתה ואת אמרתם שלא אחד בלבד
אמרתם או לא אמרתם, עכשיו שרתם את השיר, שלא אחד בלבד. ברגע שאין לך אחד בלבד, לא כתוב עומדים, כתוב עמד עלינו לחלותנו. בורא עולם הוא הישות היחידה בעולם שהוא עומד עלינו לחלותנו, כי אנחנו לא אומרים שהוא אחד בלבד. תבין אותי, אני בכוונה צועק את זה. כשאתה אומר שהוא לא אחד בלבד, הוא עמד עלינו לחלותנו, עמד כיחיד. אין פה אף מלך אחר, אין חיזבאללה, אין איראן, אין ביוב. אתה מבין, את מבינה שהעסק שלך הוא עם בורא עולם? העסק של כולנו הוא עם בורא עולם. כשאתה אומר שיש פה ישות שנייה ושלא אחד בלבד, אז הוא עמד עלינו לחלותנו. אבל הוא ברחמיו ורבים, כי הוא רוצה אותך בתשובה. אומר לך, מצילנו מידם. כאן תמון הכל. אם אתה תגיע או תגיד לי לסדר, עם התובנה הזאת שלא אחד בלבד, שיעזת לחשוב בכלל שיש לו אחד בלבד, אז יש לך עסק איתו. אם הגעת לתובנה הזאת, נגאלת. זאת הגאולה. הוא בכל דור ודור, כל דור ודור חוזרת אותה טעות, שאנשים לא מצליחים לקום, להבין שיש פה רק אחד. רק רשות אחת. אין יותר. ובשביל הכללים לחזור להיות באותה גאולה, באותה הבטחה שבית שלישי בעזרת השם בעוד דקה. הקדוש ברוך הוא, למה רבי עקיבא שמח בתוך השריפה, בתוך העצב הכי גדול? רבי עקיבא שמח כשכולם בוכים. הוא אומר, עכשיו בטוחני שאם בורא עולם קיים את כל הנבואות הרעות אחד לאחת, הוא יקיים את ההבטחה שלו לגאול אותנו. הוא אומר לך, הנובים, הנובים, הגיע זמן גאולתכם. כל מה שעשיתי, לא עשיתי, אלא בשבילכם. אז אתה, עוד חייבים להבין, יש לך אבא, שהוא מלך, מלכי כל המלכים בעולם, אבא אחד יציב ומיוחד, שכדאי שתלמדי ותלמד את אבא. תבין מי זה אביך, תבין איזה צאצא לאיזה שושלת הגעת לכאן. לא שמו אותך עם חוטיני ביקיני כל היום מצטלמת בפיסטוק, או מסתובבת בקניוון. לא שמו אותך להישב במשרד של הייטק ולבלבל את היום, לגמור את החיים שלך בשביל שהסיני יוכל לשלוט עליך מחר בבוקר. אתה חייב להבין שזה לא הייעוד שלך. מגיעים האחים לפרעו, בניו של יעקב, שהוא אומר לו, מי אתם? מי אתם? אומר לו, אנחנו רועי צאן. רועי צאן זה התפקיד של כולנו, וזה בכלל לא פחות מעמד להיות רועי צאן. ראיתם את הילד המתוק הזה עם החמור שראה את הצאן ונקטף וחוסל על ידי השב"כ? הרי מי נותן הוראה לחיזבאלונים? השב"כ. אבל הם נלחמים עכשיו בבבת עינו של הבורים. והגיע מה שנקרא מים עד נפש. ברגע שאתה תבין שהגיעו מים עד נפש, אתה צריך להבין שאתה צריך לצעוק כמו שנחשון בן עמינדב. למה נקרא הגיעו מים עד נפש? כשאתה נכנס לים בחושך,
ומאחוריך פרעו, ומלפניך אין לך לאן לברוח רק לים. עד שלא תבלע מים, עד שלא בתוך עומק הנשמה שלך, תגיד, אני רוצה להיגאל. נמאס לי, נמאס לי מהעולם הזה. העולם הזה מצד אחד, איך שהוא נראה היום, זה פחד בעלה. עולם ששייך לרוע, עולם ששייך לשטן. אבל בתוך העולם הזה יש אמת אחת. ובסוף כל הגאולות, אומר הנביא, אמת מארץ תצמח, וצדק משמיים נשקף. בואו תבינו מה אומר כאן העניין, דיברתי על זה בעבר, טוב לדבר 101 פעם. כשבא הבורא ברא לכל ישות, לכל דבר בעולם, לכל ארץ, ברא לו שר בשמיים. שר זה מלאך. לשקר, לשטן יש שם, הוא מלאך השקר. האמת, יש מלאך האמת. כשברא, הגיש הבורא, אומרים, במדרש כתוב, שקרא הבורא לכל המלאכים, ואמר להם, זאת התוכנית, זאת המפה, זה העולם. אני בראתי אותו כעולם של שקר, אלמא דשיקא. קפצה האמת, שהיא חותמו של הבורא, אומרת לו, איך בראת? איך אתה בורא עולם שהוא לא אתה? אתה החותם שלך, זה אמת. הביאה טענה רצינית. אומרת, איזה עולם זה שלא יחזיק העולם הזה? כי הוא עולם של שקר. ושקר לא, אין לו רגליים, הוא לא יכול להחזיק. וכשאין לו רגליים, אני מחזיר אתכם רגע לרגל, כשאתה מגיע אחרי המחוגה, אם באת בשקר או באת באמת? בפסח. ואז איך אתה מגיע לרגל? הרי השקר אין לו רגל. היא אומרת לו, שקר אין לו רגליים, איזה עולם אתה בורא? כתוב שהקדוש ברוך הוא שמע אותה, לקח את האמת, את המלאך, ככה כתוב, וזרק אותה לארץ. זרק אותה לארץ, זרק אותה לאדמה. אומרים הנביאים על התקופה הזאת. ותהיה האמת עדרים עדרים, ותהיה האמת נעדרת. ככה כתוב. נעדרת זה כאילו, כמו שמכריזים על נעדר. הוא נמצא, רק לא יודעים איפה הוא, כאן נעדר. כמו שהאמת היא נמצאת, אבל היא תהיה נעדרת. אז אני מחזיר אתכם רגע, לקח השם את האמת, וזרק אותה לארץ. קבר אותה באדמה. אז אומר לך ככה, אם אתה באמת רוצה גאולה, ורוצה את האמת, תתחיל להצמיח אותה. כי היא נמצאת פה רק בארץ, באדמה קבועה. היא זרע פוטנציאלי. הזרע נמצא באדמה. רק אתה לא יודע איפה הוא. אז יש פה אנשי אמת. לא הרבה, אבל יש. אז הוא אומר לך, תשמע, תצמד לאנשי האמת. ולמה? כי הם, העדרים עדרים, הם יודעים איך להצמיח את האמת, הם יודעים להתחבר לאימא. הוא אומר לך, תראה, כל דבר שאת או אתה רוצים להצמיח מהאדמה, אתה חייב
לעשות את כל עבודות האדמה. המשיח מתגלה במגילת רות, ויש שם איסוף גרעינים, יש שם פאות אדמה, יש שם את כל הדברים שבארץ. ויש את העניין שבשביל להצמיח משהו, אתה חייב להפוך את האדמה. אתה חייב לעדור את האדמה. כשאתה תהפוך את האדמה, אתה תראה כשהופכים מתוך הרגבים, מי שראה פעם איך צומח, שתיל או צמח, מתוך הפיכת האדמה, המעדר שאתה עודר באדמה, בתוך הרגבים פורץ לו השתיל. השתיל יוצא, זאת אומרת, האמת המשולה לצמח. כתוב, אמת מארץ תצמח. וכשהאמת תצמח, זה רק בזכות שאתה ואני וכולנו נעדור עד שהיא תצמח. תהיה האמת נהדרת. לך תעדור. אדרים, בואו לעדור. בואו לעדור את האדמה, ואז האמת מארץ תצמח. כשתצמח האמת, צדק משמיים נשקף. יעזרו לך משמיים, תחפש את אנשי האמת, תחפש כל היום רק את האמת. צא מהשקרים, פרסומת זה שקרים, טלוויזיה זה שקרים, חדשות זה שקרים, עיתונות זה שקרים, כל מה שסביבך זה שקר. הבנת? אם הבנת מה טוב, אומר לך, אתה אומר בתפילה, תצמיח קרן ישועה, תסתכל בתפילת 18, צמח דוד עבדך, דוד הוא האמת, את הצמח אתה צריך לעדור, אתה חייב להשקוט, אתה חייב להפיץ את האמת. זה מה שאנחנו עושים. ומי שבא לשידור הזה, לשיעור הזה, בליל שישי, יודע שזאת המשימה, לעדור. לעדור נגד כל הסיכויים, ואז אתה מצמיח את האמת. וכדאי שתשתתפו, תהיו חלק מהעודרים, חלק מהמתנדבים, חלק מהתורמים והתורמות, ולעשות ככל לאל ידינו לעדור. העבודה הכי קשה בזריעה היא דווקא אדירת האדמה. אתה היום עושים את זה טרקטורים, עושים את זה, אבל אנחנו צריכים לעשות את זה. אנחנו נעדור עד שהאמת תפסיק להיות נהדרת. היא תצמח. ואז יבוא הצדק לעולם. למה אומרים צדק משמיים נשקף? קודם כל לגאולה. ועלו מושיעים באר ציון. ועלו מושיעים באר ציון. למה? לשפוט את הריסיו. שתדעו, ציון במשפט תיפדה ושוויה בצדקה. שני דברים יצילו את העולם, משפט אמת וצדקה. תרבו בצדקות, בקמחא דפסחא, בגמילות חסדים, תרבו. תשלחו תרומות שנוכל להילחם, לעדור. אל תפחדו, השם יחזיר לכם פי אלף אלפים. אל תפחדו, פה אתם נבחנים. השם יברך את כולכם. ייתן לכם באמת להגיע לפסח הזה, לא שבורים, לא רצוצים, לא תגיעו, תזכרו שהניקיון הוא בנפש פנימה. קחו את הכל ברגיעה, אל תדאגו. אם אתה עם בורא עולם, והבנת את כל המסר מהשיעור הזה, זאת אומרת שהחכמת, זאת אומרת שמצאת, כלומר מיצית, ולא לא החמיץ בצק. בצק אותיות של קצב, שלא ירד הקצב.
אנחנו מחכים לשעת אליהו הנביא, מוצאי שבת וחצות לילה של ליל הסדר. אלו המועדים, אלו הזמנים. השם ישמור את כולם, באמת יברך את כולכם. נחכה, נצפה, למצוא כמוצא מציאה. רוצים לבקש, להתחנן, לדרוש מבורא עולם. אבל זהו, באמת זהו. אין לנו כבר כוחות. מי שלא הבין, לא הבין. מי שהבין, רוצה לעמוד מתחת לבית המקדש, לראות את ההוא שעומד על הגג. הנובים, הנובים. באמת הגיעה שעת הגאולה. כי החירות, החירות האמיתית, היא חירות ממלאך המוות, לא מתים יותר. והחירות האמיתית היא משעבוד מלכויות. כולם עבדים שלנו. אין יותר קיסינג'ר, אין יותר את כל היצורים האלה, G5, כל המטוסים האלה, עם הטייסים שלהם, מתעדים. אין, תראו את השניים הכחולים. תקומו לבוקר אחר של ירוק, לא מגדלים, לא גטאות, אין מה לעשות. בשביל לצמוח, הריקבון של הזרע חייב להרכיב אטום. אז אל תתבעלו מהריסת העולם הישן, הוא חייב להירכב, זה חלק מהצמיחה. ויקום בעזרת השם, תקום הגאולה, ובוא אליהו הנביא, יבשר לנו, כי אבא, באמת אין לנו כוחות, אין כוחות, די. אל תיתן להם יותר לבצע זממה. תצמדו לתהילים, תברכו את בורא עולם, כל רגע ורגע עכשיו, בחודש ניסן, תדעו לכם, זה חודש שעם המון כוחות, המון המון כוחות. למה יש בה המון כוחות? תראו, לא מניחים בכל המועד תפילים, כי לא צריך הכוח שלך, כאילו התפילים עליך. כל החודש הזה לא אומרים תחנון. זאת אומרת, חודש של פלאי פלאים, חודש של כשמו כן הוא ניסים, כולו ניסים. עצם עובדה שאנחנו מדברים פה, ונמצאים פה, זה נס אחד גדול. תכירו בנס, תודו ותשבחו לבורא עולם, כי אין עוד מבלבדו, ותזכרו. אל תגידו שלא אחד בלבד. זהו. כי רק הוא זה שעומד עלינו לחלוטנו. אז אבא שבשמיים, תתה תתה, מתחננים, עומדים כאן ומבקשים. תרחם, אבא תרחם. אבא תרחם על העם הזה, העיוור הזה, שלא רואה מימינו ומשמאלו ונמצא בחושר. תן לאלה עם הפנס הקטן להאיר את העולם. בסוד, אני אומר לבת שבע, בסוד זה מלאכים באמת. הם לא היו ממתכת. בסוד. אבל לא לומדים פה סודות. הקרובים היו מלאכים. מלאכי השם צבאות. תינוק ותינוקת. אז השם יברך את כולכם. תעקבו, אני אומר עוד פעם, תיכנסו בכל מה שאני מעלה, תגללו, צריכים זמן לא בבת אחת, כל פעם תקראו שעה, תמצאו שם המון חומר על מה שקורה כשעוזבים את הבורא. אנחנו לא עוזבים אותו לרגע, והוא לא יעזוב אותנו. יש לנו הבטחה. אז תצמדו למי שהבטיח לך, לא מישהו סתם הבטיח.
יש ברית מילה. הברית היא למילה. ברית קרוטה לשפתיים. מה שאתה אומר זה הפה הסך. היום עושים לך הסכה לדעת שהפה הוא זה שידבר. הוא זה שיביא את התשובה האמיתית לעם ישראל. הכל נמצא בלשון. החיים והמוות ביד הלשון. זה הפה. אז תגיעו לפסח, עומדים על הרגליים, לא פסחים, עם פסח ושר. תגיעו לפסח כשדילגתם על כל המסוכות שהיו בדרך. השם ישמור את כולכם, לילה טוב, שבת שלום ומבורכת, הצלחה וישועה קרובה לבוא. לילה טוב לכולם.